דור, ברוך הבא. תודה רבה אבי. מה שלומך? בסדר גמור, כרגע במילואים, אבל רגיל כבר מהשנה האחרונה. כן, כן, אני חושב שהדבר הכי ודאי נהיה חוסר ודאות. אז אני חי בתוך זה פשוט. קיבלת את זה. קיבלתי את זה, כן. אני חושב שאין לנו באמת שליטה על החיים. כאילו זה איזשהו משהו שאנשים מנסים כל הזמן לתפוס. ואני פשוט מתמסר לזה. כאילו פשוט הרגשתי שבהתמסרות הכי נוח לי. החלטת באופן מוכוון ומודע שאין לך שליטה על מה שקורה ואתה פשוט זורם את זה. כן, חד משמעי. יפה, אני שמח שאתה פה איתנו היום. תודה רבה על האירוע. אנחנו הכרנו דרך חבר משותף, נכון. שהייתי במילואים הרבה זמן, ואיכשהו זה הסתדר. הגענו לזה ביחד, דיברתי איתך על הפרויקט הזה לפני חודש ומשהו, ואיכשהו זה הגיע. יצא ככה. אז בואו ניתן כמה מילות רקע על מי שאתה, מאיפה אתה בא. ברור. אז אני דור, טביב זאדה, אני במקור מבאר שבע, אני עוד מעט בן 28. גדלתי כל חיי בבאר שבע, משפחה להורים גרושים, 3 אחים, אני הילד הקטן. מתי הם התגרשו? בן כמה היית? אני חושב שזה סביבות 8-10, משהו כזה. כן, אני רגיל לחיות את חיי עם הורים גרושים, כאילו קצת פחות מכיר את התא המשפחתי של אמא אבא כזה, אולי אחים שלי שהם יותר גדולים ממני, כן מכירים, אבל ככה התרגלתי, אז אין לי איזשהו חוסר או משהו בסגנון הזה. ואתם גרתם? זהו, אני חושב שבשנים האחרונות, בשנים הראשונות, טיפה יותר התניידתי, אני ואמא כזה, אבל בסוף גרו ממש קרוב אחד לשני, באותו שכונה, כאילו זה לא עכשיו שהוציאו אותי מחיי וחוויתי איזושהי טלטלה, די הסתדרתי, מגיל צעיר אני מאוד יודע להסתדר לבד, מה שנקרא. אתה זוכר את הרגע שזה קרה, הגירושים? אתה זוכר את הלפני ואת האחרי, או שזה דבר שהוא לא... את הלפני אני פחות זוכר, אתה יודע, אני זוכר שהיה שם קטעים של ריבים ודברים כאלה, אבל אתה יודע, אני חושב שזה התחיל משהייתי יותר צעיר מ8-10, התחיל שהייתי אולי בן 5-6, אז הזיכרונות מאז מאוד מעוממים לי, לא משהו שאני זוכר יותר מדי, אני זוכר איך זה לחיות עם אמא ולחיות עם אבא, מדלג ביניהם לפי משמרות משותפות, אבל די מבסוט בחיי, כאילו אני חושב שפעם יותר הייתי מתלונן, או אני חושב שאנחנו נקרוא לזה אולי מתקרבן, אבל אתה יודע, כל אחד חווה את החיים שלו בצורה מסוימת, ואני חושב שזה, אני לוקח מזה את הפלוסים. לדוגמה? לדוגמה, אני חושב שזה שגדלתי עם אמא, מאוד גרם לי להיות הגבר בבית. יצאתי בגיל צעיר מאוד לעבוד, ונהייתי עצמאי בגיל מאוד צעיר, בגלל שההורים כבר לא היו ביחד, אבא שלי כזה איש עבודה, אמא שלי גם המון בעבודה, אז אני הייתי ילד שדי הסתדר לבד, לא מאיזשהו מקום מתמסכן או משהו כזה, אבל הייתי מסתדר אחרי בית ספר, מוצא לעצמי את הסידורים שלי, מכין לעצמי את האוכל, ממש מגיל צעיר. זה פיתח לי בעיקר עצמאות, אני חושב, ואינטליגנציה רגשית. אתה אומר הרבה את המילה עצמאות. כן, אני בן אדם מאוד עצמאי. תגדיר את המילה עצמאות. אני מאוד, כאילו, קודם כל מאוד קשה להיות תלוי באנשים. אוקיי. אני תלוי בעצמי, ומגיל צעיר אני זה שדואג לעצמי, דואג לסביבה. סתם דוגמה, כי אני לא מהילדים האלה שלוקחים דמי כיס, כאילו כמו שאמרתי, מגיל צעיר יצאתי לעבוד, גם לעזור לאמא, וגם גם להוריד עומס מההורים, אבל גם כדי להיות אדון לעצמי. אתה עושה איזשהו קשר בין הילדות שלך לבין הבחירה שלך להיכנס ליחידה לוחמת?
כל מה שאמרת כרגע, כל ה... כן, אז יש מצב, אתה יודע, זה דברים שעולים לי עכשיו. היה לי מאוד מאוד חשוב להיות חזק. אני תמיד גם מגדיר את זה, לא הייתי ילד שהוא טלית שכולה תכלת, כאילו, לא עכשיו איזה משהו זה, אבל ילד עם הבעיות שלו, כאילו לא כזה שמסתדר בלימודים, לא מסתדר במסגרות, מסתבך בכל מיני דברים כאלה ואחרים, והיה איזה נקודה שהסתבכתי, ואמא שלי תפסה אותי ואמרה לי, ואפילו אני מתרגש שאני אומר את זה, כי זה משפט שמוביל אותי בחיים. זה לא משנה לי איזה תלמיד תהיה, חשוב שתהיה בן אדם טוב. וזה איזשהו משפט שתפס אותי, ואני חושב שאם רגע אנחנו מקשרים את זה לצבא, אז מילדות אח שלי היה לוחם ביהלום, השתתף במלחמת לבנון השנייה, ובעופרת יצוקה, והיה לזה את האפקטים שלו, כאילו זה היה לזה אפקט גם עליי, בתור ילד עם אמא שלו, שאני רואה את אמא שלי כאילו מאוד מאוד דואגת, ופתאום אין קשר עם אחי לתקופה ארוכה, כי הוא בפנים, וזה יודע, זה מצחיק, זו תקופה, כאילו אני זוכר שהיה לו מין מירס כזה, היה כזה מאוד מאוד ישן, ואני חושב שכבר בגיל צעיר, מאוד מאוד ידעתי שאני הולך להיות לוחם, היה לי ברור, אני חושב שהיה איזשהו שלב כזה בכיתה, שזה היה ממש מובהק, כשאצלנו שעוברים מח' לט', אז יש אופציה של להיכנס לכיתה, זה נראה כיתות של 8200, של ערבית ופרסית, שאתה כבר מתחיל ללמוד מהגיל הזה, ואז אתה ממש מוכוון למסלול של 8200, והבית שלי, כאילו אבא שלי הוא פרסי, ואמא שלי היא תימניה, ובבית של אבא שלי, הפרסית היא מאוד מאוד מדוברת. אבא שלי מדבר, סבתא שלי מדברים, כאילו כשאני נכנס לסבתא שלי בבית, רוב הזמן אני אשמע פרסית. אוקיי. וזה מאוד מאוד סקרן אותם, כי האוזן שלי כבר מכירה את השפה. אני יודע טיפה דברים, וכבר אז אמרתי כאילו, אני הולך להיות לוחם, אני לא הולך, כאילו, אני לא זוכר אם זה היה אז ההייטק וזה, אבל ידעתי שאני רוצה להיות לוחם, לא עכשיו ללכת לאיזשהו משהו שונה בתכליתו. איך ידעת את זה בצורה כל כך ברורה? אני חושב שזה משהו, זה משהו מבפנים, של אני צריך לתת, אני צריך להילחם, כאילו זה היה מאוד מובהק בחיים, אני לא יודע אם זה הושרש אולי מאחי, תשמע שאחי התגייס, אני הייתי בן 8. כן. וזה תמיד, הוא חוזר, ארוחות שישי, הוא מספר כאילו מה עבר עליו, איך עבר עליו, אני חושב שזה כבר תפס אותי אז, כאילו היה לי זיקה לזה, תמיד הייתי ילד מאוד מאוד חזק, אבל אף פעם לא הייתי בריון, כאילו תמיד הרגשתי שאני בריון על בריונים. חזק פיזית? חזק פיזית, היה לי מאוד תמיד חשוב לשמור על החלש. אני מרגיש שיש לי איזשהו מצפן פנימי בין מה נכון לא נכון. הייתי דעתן, כאילו מגיל צעיר הייתי דעתן, אני זוכר כאילו אפילו בתור ילד קטן בבית ספר, מגיע עם הגיל, איזה כיתה ג' ד' והמנהלת לא מכניסה אותי ואני כאילו, מי את? כאילו זה גוף שלי, כאילו אני אעשה מה שאני רוצה. יכול להיות שגם הייתי ילד אימפולסיבי, כאילו היה לזה את הדברים שלהם, כאילו מכות, הסתבכויות, אבל מאוד היה ברור לי שאני רוצה לנתב את זה למקום טוב. יש המון נקודות בחיים, טיפה יותר קשה לי לקחת את זה אחורה, שאני אומר אוקיי, זה נקודת מפנה, זה נקודת מפנה, שברור לי שאני רוצה לעשות משהו משמעותי, כאילו... דווקא בצבא, אז היה לי חלום גדול, להגיע, אני יודע, זה חלומות כזה של ילד, שייטת 13, קצין בשייטת, זה גם מה שרשמו עליי בספר מחזור, איפה רואים אותו עוד 10 שנים, כאילו קצין ביחידה מובחרת, וזה היה משהו שהוא קצת שונה בנוף אצלנו. לא גדלת בסביבה שהיא בהכרח כולם לוחמים, כולם מתגייסים לקרבי, זה דבר ברור לכולם. בכלל לא, כאילו אני הרגשתי שאני הגעתי בסביבה, שהיה מין וייב כזה, זה לא שאתה הולך להיות כדורגלן או שאתה הולך להיות עבריין, כאילו זה כזה, אוקיי. זה הרגיש לי הווייב.
וזהו, והבנתי שאני רוצה משהו אחר, כאילו גם כשסיימתי את הבית ספר, אז הייתי אולי היחיד, אולי עוד בן אדם אחד חוץ ממני, הלך למכינה קדם צבאית. והרבה אנשים היו מסתכלים גם על השירות הצבאי, מה לי להיות לוחם עכשיו, כאילו אפשר כאילו להיות ג'ובניק, לעשות שבוע, לעבוד, מה אתה בכלל הולך ועושה שנה לפני הצבא, חבל לבזבז את הזמן שלך. ההגעה למכינה מאוד מאוד הכווינה אותי, כאילו פתאום הכרתי אנשים שהם ב-DNA מאוד דומה לשלי, שגדלתי רגע בסביבה טיפה שונה, לא שונה בתכליתה, אבל שונה, ואני פתאום, יש קבוצת אנשים שמאוד מאוד דומים לי, בשאיפות, ברצונות. ידעת כבר אז לאיפה אתה רוצה להגיע בצבא? כן. לאיפה רצית להגיע בצבא? רציתי להגיע לשייטת. שייטת. זה, כן, עשיתי ניתוח, כאילו היה לי משקפיים, הייתי מאוד מאוד מוכוון. ספורט גם תמיד זה היה משהו שתמיד עשיתי, אני זוכר את עצמי בתור ילד, בונה לעצמי מסלולים, כאילו בונה לעצמי אימונים, מעולם לא הייתי באיזשהו כושר קרבי או משהו כזה, לוקח את ההמלצות מאחי, לפעמים גם היית יכול לראות אותי רץ עם אבנים, זה היה זה, אבל הכל לבד, מאוד מאוד עצמאי, לא צריך איזושהי עזרה או איזושהי דרייב, מישהו שיתמוך אותי, דברים שעשיתי לבד. איך ההורים הגיבו להחלטה הזאת? אני חושב שזה מאוד, זה כמו המשל של הצפרדע והעקרב, שהעקרב רוצה לעבור את הנהר, והוא מבקש מהצפרדע טרמפ. היא אומרת לו, אני לא רוצה, כאילו אתה תעקוץ אותי. ואני חושב שזה לא דימוי הכי טוב, אבל זה מבסס את זה. זה מה שיוצא לי עכשיו. וככה אחרי הרבה שכנועים, היא באמת מוכנה להעביר אותו את הנהר הזה, ואז הם עולים, שתים, זה ממש לא זה, אבל באמצע הנהר היא מרגישה איה, והקרב עקץ אותה, אז היא אומרת לו כאילו, מה אתה עושה עכשיו, שנינו טובים, זה הטבע שלי, אז הרגשתי שלהבדיל מהקרב, אבל באמת הרגשתי שזה הטבע, כאילו זה משהו שבער מבפנים, ותמיד היה לי מאוד מאוד חשוב להגן על החלש, לעשות מה שצודק, את מה שנכון. יצא לך לחשוב למה זה היה חשוב לך להגן על החלש כל כך? תראה, אני חושב שאני יכול תמיד, אולי זה ההשפעה של אמא שלי, כאילו אני ואמא שלי מאוד מאוד מחוברים, בסוף גם גדלתי איתם מגיל צעיר, ואמרתי לך, הרגשתי הגבר בבית, זה איזשהו מנגנון שיש לאמא שלי, תמיד לעזור, להגן, היא מטפלת באנשים עם בעיות נפשיות, היא תמיד עוזרת, היא תמיד תורמת, כאילו בכלל במשפחה שלי יש כזה אווירה מאוד מאוד חזקה של נתינה, משני הצדדים, נתינה, לעזור, לתת, אפילו אני זוכר שבתור ילד כל פעם היו מגיעים איזשהו ילדי אומנה כאלה לבית, שאין להם איפה לעשות שישי, אבא שלי הוא איש עבודה, ואמא שלי תמיד הלכה אחרי הלב, כאילו, במקצועות שהיא עושה. שזה משם זה מגיע. אוקיי. אני שואל את כל השאלות האלה, כי אני חושב שבסוף אחרי הצבא יש פה איזושהי תפיסה של קבוצה. אתה נכנס לקבוצה, אתה נכנס למחלקה, לצוות, לפלוגה, לגדוד, אתה נכנס לעוד ועוד ועוד קבוצה. מתישהו העניין הזה של הקבוצה, הוא נהפך להיות איזושהי זהות חדשה. לטוב ולרע, שיש לה כוח ויש לה גם חולשות. חשוב להבין מי אתה לפני, איך הגעת לזה, אתה מבין? כן. אני חושב שאצלי, אני תמיד הרגשתי מגיל צעיר, שהיכולות שלי אף פעם לא באה לידי ביטוי בבית ספר. כאילו הייתי כזה שכל הזמן צריך לגרד את הציונים, ולהישאר בסמסטר קיץ כזה שכולם בחופש הגדול, להשלים בגרויות ודברים כאלה, והיה לי פרח וכל מיני, כאילו כל מיני נקודות תמיכה כאלה, כי באמת היה לי קשה במסגרת. היה לי איזושהי תחושה עמוקה בפנים, של כל פעם, כאילו כל פעם מקטלגים אותי בתוך
הנקודה הזאת, והיה לי רצון מאוד מאוד גדול להוכיח. ומנגד, הרגשתי את הכוח שיש לי, כאילו שיש לי איזושהי יכולת להבין אנשים, להכיל אנשים, להנהיג אנשים, והיה חשוב לי מצוינות, היה לי חשוב להגיע הכי גבוה. יכול להיות שזה איזשהו משהו שמושלך מזה שלא הצלחתי בלימודים, וכל הסיפור הזה, אבל היה לי מאוד מאוד חשוב לתת בראש, כאילו לעשות הכי טוב שאני יכול, ולנצח בעזרת הכוח רצון. ואחרי זה אני חושב שהגעתי למכינה, אז זה עוד יותר חידד לי את הדברים. אתה עכשיו במכינה, זה מכינה של שנה? מכינה של שנה, כן. איזה מכינה זאת? זה מכינה מעורבת למנהיגות, שבעצם מה שעושים במכינה זה גם המון שיעורים, אקטיביזם, פילוסופיה, התנדבויות והמון שטח, המון להכיר את הארץ, להכיר את האנשים, זה כזה סדנאות כזה, זה מחולק לאורך השנה. אני חושב שהמכינה זה נקודת מפנה מאוד גדולה בחיים שלי. כי את כל מה שאני אומר על כוח ויכולת להנהיג ולשלוט, וכאילו זה גבול מאוד מאוד דק בין להיות הלוחם או להיות הפורע החוק. ובמכינה מאוד מאוד היה לי ברור, אוקיי, ברור לי מה אני צריך לעשות, איך אני צריך ללכת. המטרה של המכינה היא להכין אתכם להגיע ליחידות בצה"ל, או שזה לא בצה"ל? אני חושב שזה חלק מהמטרה, אבל המטרה, אני חושב שהעיקרית של המכינה, זה להוציא אותנו לבסוף להיות אזרחים טובים יותר. גם הדבר המשמעותי מאוד במכינה היה בשבילי, כאילו אני הגעתי וזה כזה היה כזה הארס מבאר שבע, וזה מצחיק, אבל פתאום אתה פוגש דברים שאני לא מכיר, כאילו פתאום אתה פוגש אנשים שהם בעלי דעות שמאלניות, שזה אצלנו זה היה, אין חיה כזאת. כן. כאילו אין דבר כזה, כאילו מי אלה האנשים האלה? ולפגוש כל מיני סוגים של אנשים, או שאני בא מבית מסורתית, משפחה מורחבת, דתייה, וסבא שלי, זיכרונו לברכה, היה מאוד מאוד מקובל בעדה התימנית, הדת מאוד הייתה נוכחת בחיים שלי, להגיע לקיבוץ שהוא דוגמה קונסרבטיבי, זה היה מה שלא הכרתי. אז היה סביבה מאוד מאוד של כור היתוך. בסוגי אנשים, בנים בנות, חילונים, דתיים, ימנים, דרומים, צפונים, הכל מהכל. מעניין. כן, מאוד מעניין, אני חושב שזה נתן לי המון, כאילו אני גם תמיד יודע, אני חושב שהיום אני יודע להגיד את זה על עצמי, אני יודע מאוד מאוד לספוג, אני סופג זה מאוד בונה אותי, האינטראקציות האלה, האינטראקציות עם אנשים. אז המכינה היא בעצם שנה, ואז מגיע גיוס. נכון. לפני זה מניח גיבושים? כן, היה לי גיבושים, אני חושב שזה היה לקראת אולי אמצע סוף המכינה, ששם חוויתי משבר מאוד גדול. גיבוש שייטת, כאילו, מגיע מאוד מאוד מוכן, יום סיירות, מקבל שייטת כמו שאני רוצה, היום כבר אין מה להתעסק בזה, אני חושב שעשו לי עוול, אבל פשוט הודיעו לי שאמרתי שאני פורש, היה לי מאוד מאוד קשה להכיל את זה, פשוט הוציאו אותי מהגיבוש, כן, פשוט הוציאו אותי, הייתי מאוד חזק בגיבוש, פשוט הוציאו אותי מהגיבוש, ביקשתי להיפגש עם מפקד הגיבוש, וזהו, אני נכנס, אני אומר לו, איזה פרשתי, כאילו, פרשתי לאן? אתה יודע, כבר היה יום כזה של ניפויים, יום לפני, איפה אני פורש בדיוק? ואז הוא עונה לי תשובה כאילו הכי צבאית ומעצבנת, הוא אומר לי כאילו יש לי עוד 1,000 כמוך, ועוף לי מהמשרד. וזהו, ואני בשלב מסוים מבין שאין לי כל כך מה לעשות, ואז יש את השלב שאתה מגיע, עולה על האוטובוס, ומחזירים לך את הטלפון, וכאילו במכינה, אני יודע את זה כשאני מגיע, יש שלטים שלי, כאילו שייטת, זה עניינים, ואין כאילו וואו, איך אני מתמודד עם זה? כן. זה היה נקודה מאוד מאוד קשה עבורי, וזהו, חזרתי, היה לי מאוד מאוד קשה, אבל אני חושב שתוך כדי, אני חושב שכאן כבר על האוטובוס, אני מארגן לעצמי גיבוש, ומאוד ברור לי שאני הולך ליחידת דובדבן. אוקיי. אמרתי אוקיי. מתוך כל היחידות. תראה, זה לא היה זר לי, היה לי ברור כאילו שאני רוצה שייטת, אבל דובדבן זה תמיד משהו שמאוד מאוד נצץ לי וקרץ לי.
תראה, אני חושב, היום אני יכול להגיד שהיחידות הן מאוד דומות כאילו במנטליות של היחידה, וחיפשתי משהו שהוא מאוד קשה, מאוד תובעני, ומאוד מיוחד. יחידה ודובדבן, הרבה אנשים, אתה יודע, לא יודעים את כל מה שהיחידה עושה. נכון. יש גם איזושהי עילה מסביב לדובדבן. ויש עילה מסביב ליחידה, נכון. ויש הרבה סודות בתוך היחידה. אני חושב שהשיחה הכי קשה הייתה לי לאחי. אחי מאוד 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 האמין בי, וגם תמיד היה לי כזה הרגשה של אוקיי, אחיך היה ביעלום, תגיע כאילו יותר גבוה. ואתה יודע, זה עדיין אבל החשיבה גם של ילד. אז אתה מגיע לגיבוש, שבוע אחרי זה? מגיע לגיבוש שבוע אחרי זה, טורף את כולם, כאילו, אני כאילו רק דובדבן, וזהו, מקבל בעצם איתור. אתה יודע, המכינה נגמרת, כל הסיפור הזה, שהייתה תקופה מאוד משמעותית בחיים שלי, כאילו, זה חשוב לי להדגיש, זה היה כאילו, זה די אחד הדברים שעיצבו אותי. אם הגעתי מאוד מאוד מקושקש ומבולגן, אני חושב שהמכינה מאוד מאוד עיצבה את הבן אדם שאני. אמרת מקודם שהגבול בין פורע חוק לבין לוחם, הוא יכול להיות עדין ודק. אני לא חושב שזה בין פורע חוק ללוחם. אם אתה בן אדם שיש לו, אני פשוט מכיר דמויות כאילו של עבריינים, של זה משהו שהיה מאוד מאוד נוכח בחיים שלי מגיל צעיר, כאילו זה מאוד באווירה הבאר שבעית, והוא דקר את ההוא, וכאילו, וזה הסתבך עם זה, וגם אני מדלג שם בין כל הסיפורים, גם כאחד שנכח. כן. בוא נגיד את זה ככה במילים מועטות. ואני חושב שכשאתה בן אדם עם טמפרמנט מאוד גבוה, ואני בן אדם עם נוכחות וכוח, כאילו, וזה היה לי ברור מגיל מאוד מאוד צעיר, אז לנתב את זה, ללהיות עבריין, או לנתב את זה, ללהיות לוחם, על זה אני מדבר, כאילו, כן. אתה יכול לקחת את זה לפה, ואתה יכול לקחת את זה לפה. ואני כאילו בצומת, אולי טיפה נכנסתי לתוך הצומת, אבל בסוף, כן, בסוף לקחתי פנייה חזקה שמאלה. לא, זה נושא מעניין, כי כשאתה חושב על זה, אני זוכר שאני חשבתי על זה, הייתי בסדיר. אתה עושה דברים של עבריינים, בתור לוחם. אתה פורץ לבתים, אתה חוטף אנשים, לפעמים אתה גם יורה באנשים, וזה במסגרת מסוימת, למטרה מסוימת, ומי שעושה את זה הוא לא עבריין. אבל עצם המעשה לפעמים, אם אתה מוציא אותו מההקשר, הוא מעשה מורכב. כן, אני חושב שגם יש לזה את ההשפעות שזה, אנחנו נגיע לאיך הדבר הזה משפיע גם בסוף על החיים. כן. כי זה שתי דברים שונים, זה כאילו פה משהו במסגרת החוק, נכון. וזה פה מחוץ לחוק כביכול. כן, כן. אבל אני חושב ההשפעות או הדברים הם די דומים. אני חושב שגם יש לי, אתה יודע, אתה מבין את זה בצבא, כאילו ההשפעה של האדרנלין עליך, נכון. כאילו שהיא מאוד משמעותית, אני חושב שזה גם משהו שמשך אותי, כאילו, לעשות משהו כאילו באמצע הלילה, בלי שאף אחד יודע. כן. לגמרי. הגעת לדובדבן, התגייסת, כמה זמן יוצא בין הגיבוש לבין הגיוס? אני חושב יש כמה חודשים, אני זוכר, כאילו טבוע לי אבא של אחד מהחברים במכינה, וגם, אתה יודע, כל מיני, היו מגיעים לנו פוליטיקאים וכאלה, אתה יודע, במכינה זה היה משהו שהוא מאוד נפוץ. אוקיי. ואני זוכר שזה פוליטיקאי ככה פעם אמר לי, הוא התעניין וזה, הוא היה בסיירת מטכ"ל, והוא שאל אותי כזה, לאן אתה מתגייס? אז אמרתי לו שאני מתגייס כאילו מאותר דובדבן, ואז הוא אמר לי, תזכור להיות בן אדם, כאילו בתוך כל האטרף, תזכור להיות בן אדם, וגם הוא אבא של חבר, כאילו אמר לי כאילו היה לי הרבה גורמים שלא רצו שאני אלך ליחידה הזאת, כאילו זו יחידה כזאת עם שם של אנשים שקצת החליקו על הראש, וזהו, ואז אני לא יודע למה הקשרתי את זה, וזה כאילו משהו שהיה זכור לי כזה. כן, מתי התגייסת בעצם? אני התגייסתי באוגוסט 16, גיבוש דובדבן,
והגיבוש עצמו, כאילו, מה זה נפצעתי? קראתי כנראה רצועה במפסעה, ביום השני או השלישי של הגיבוש, אתה יודע, והיה לי כל כך כאילו, אתה יודע, אני זכרתי את העוול שהרגשתי שעשו לי, שפשוט המשכתי ככה. המשכתי ככה, אתה יודע, בשן ועין, כאילו מסיים את הגיבוש, וזהו, מסדר דמעות, ומקבל את הצוות שלי. שאני חושב אז, אף אחד מאיתנו לא הבין את גודל האירוע של צוות. כאילו כן. צוות, ואנחנו פותחים פה רגע משהו לצוות, זה חתיכת דבר. אתם אותו צוות מאז? עד היום. מה אתה אומר? כן. כאילו היום אני יכול להגיד שזה, אין בן אדם בעולם, אתה יודע, תמיד זורקים לך זר לא יבין וזה, אבל אין בן אדם בעולם שיכול להבין אותי, או יכול להכיר אותי, או שאני יכול להכיר אותם כמו שיש אצלנו, ואני חושב שהצוות שלי גם מאוד ייחודי. חס וחלילה לא גורע מצוותים אחרים, גם יכול להיות שיש משהו בצוות שלי שהוא מאוד מורגש, כאילו אם תראו אותנו ביחד, זה כל אחד הוא אינדיבידואל, ואנחנו יוצרים אינדיבידואל אחד, כאילו זה נהיה איש אחד, כאילו בזה. כמובן שיש תמיד אתה יודע, אתה בין לבין, מה לעשות, לא הכל מושלם וזה, אבל עברנו המון, כאילו עברנו המון, אתה יודע, לפני השביעי באוקטובר, עברנו המון ביחד. וזהו, ובעצם מתחילים את המסלול, כאילו, מתחילים כאילו, אתה יודע, זה כמו פלסטלינה כזאת, כי מתחילים לעצב אותנו, כלוחמים. ומתחילים מסלול. איך הולך לך במסלול? תשמע, זה נע בין קושי לא נורמלי רגעים קשים, כאילו, תשמע, זה מסלול מאוד אינטנסיבי, אתה רוב הזמן לא בבית, ואתה מרגיש שבאים לשבור אותך, כאילו, גם אומרים לך את זה. יש הבדל מאוד גדול מהרגע שאתה מסיים את הבח, שאתה בצנחנים וזה, או בפלוגה של מגלן דובדבן, וכשאתה עולה ליחידה אתה מבין את השוני, כאילו, אוקיי, אנחנו בסרט אחר לגמרי, אין מי שיציל אותי, כאילו, אין מי שיציל אותי, כאילו, אתה חייב להתמודד. זה בדיוק הנקודת על חזור הזאת, כאילו, מעולם לא היה לי בראש, לא חשבתי על פרישה, כאילו זה לא היה משהו שהוא זה, אני חושב שיש משהו בתוך צוות, שהוא מאוד מאוד עוזר לעבור את התהליך הזה, או לעבור את הדבר הזה. גם זה חלק זה חלק מהחיבור שנהיה ביחד, כי אתם אוכלים כל כך הרבה חרא ביחד, ועוזרים כאילו אחד לשני, אתה יודע, ומטמיעים לך מגיל, כאילו, מתחילת המסלול, אתה נמדד על החוליה החלשה. כן. לא מספיק שתרוץ הכי טוב, כי אתם חייבים לרוץ ביחד הכי טוב. נכון. וזה מאוד מאוד מודבע בנו, ואתה יודע, חתיכת מסלול, כשעולים ליחידה זה בכלל, זה להוציא את השד שבך. אתה ממש מרגיש כאילו יחידה שהאינטראקציה שלה עם אוכלוסייה ועם מחבלים היא מאוד מאוד אינטנסיבית, וצריך לבנות לך בראש איזשהו סוויץ' כזה, של, אני רגע שנייה פותח את זה, כאילו הסוויץ' הזה הוא נקודה מאוד, אני חושב שבעייתית בחיים, אבל מפתרים לך איזושהי חיה קטנה בפנים, שברגע האמת אתה צריך להוציא אותה, וזה מה שיציל אותך, שיציל את הצוות שלך, כאילו. איך הם מצליחים לפתח את זה במסלול, לפני בעצם מבחן השטח? תראה, קודם כל מה שאני אומר מנקודת מבטי, כאילו, יש בטוח שיש לי אנשים בצוות, אני כבר יודע, זה כבר קופץ לי בראש, האנשים שיגידו לא, וזה סתם היה, כאילו, סתם היה התעללות, כאילו, יש חלק מהאנשים שיגידו שזה סתם היה התעללות. כן. אבל כשאני חושב שאתה עובר אימונים כל כך קשים, בחזרתיות, וחוסר שינה, ומכות, וקרבות, ופתאום זה 1/25, וכאילו, זה מפתח משהו, כאילו זה בונה משהו, כשכואב לך, שחר לך, כאילו, שאין אופק של סוף. אתה יודע, אתה תגיד לבן אדם כאילו, אוקיי, עוד שנה זה נגמר. כן. כאילו זה רחוק עוד שנה. כן. אני לא רואה איך היום נגמר, אתה אומר לי עוד שנה, לאט לאט זה מפתח בך איזשהו חספוס כזה, איזשהו נעילות. כאילו נעילות זה שם המשחק. כן. לטוב ולרע.
בוא נגיד, יש הרבה מקומות שנעילות מפצה על דברים אחרים, וזה לא תמיד טוב. כאילו, אחרי זה נגיע לסיפור גם של הצוות שלי. זהו, אני חושב שהמון המון אימונים בקרב מגע, ירי, אני חושב סיימנו ברמה מאוד מאוד מקצועית. הרגשתי מלך העולם, כולנו הרגשתי מלך העולם. אותו מפקד צוות כל ההכשרה? לא, אנחנו שתי מפקצים, זה גם משתנה, כי בהתחלה יש לך מפקדים, ואז זה נהיה מפקץ וסמל, וכאילו המפקץ וסמל גם התחלפו, ועם המפקץ וסמל האחרונים אנחנו גם עולים ללוחמים. בעצם שזה התחושה של כאילו, אחד מתחושות הקטרזיס הגדולות בחיי. וואו, סיימנו. כן. סיימנו, ואנחנו מגיעים לתכלס. אתה ממש נהיה רעב לזה. כאילו, כן. אתה נהיה רעב לזה, וזה חלק משמעותי בתוך הסיפור גם. שאתה מרגיש מוכן, אתה מרגיש חזק. אני חושב שהרגשתי בהכי חזק בעולם. אף אחד לא יכול עליי, אף אחד לא יכול עלינו. וזהו, ומסיימים מסלול, עולים לפלגה שלנו. אני נשאר בצוות האורגני. אני אגיד לך מה, בדובדבן להיות לוחם זה התכלס. כאילו אני חושב שאם לפני הצבא מאוד מאוד רציתי להיות קצין ומפקד, שיש לי גם מה להגיד על זה עכשיו, כי אני חושב שזה היה יכול להיות דרך מאוד מאוד נכונה בשבילי. כאילו אז, נכון לאותה תקופה, יש תחושה מאוד חזקה של להיות לוחם זה הקצה. כאילו ברגע שאתה לוחם ביחידה, זה הקצה. כאילו לכל מקום שתצא אחרת, כאילו לא שווה את זה. מפקד, קצינים, זה, להיות לוחם זה הדובדבן שבקצפת. כאילו פשוטו כמשמעו. כן, ואתה יודע, מתחילים פעילויות. ישר, טבילת אש, ישר. יש רמות בפעילויות או שיש רק... חד משמעית. יש רמות בפעילויות. איוש, כן. רק איוש, כן. כן, רק איוש. ומתחילים את טבילות אש. תשמע, בוא נקרא לזה, זה היחידה של חיי. כאילו זה בנה אותי, זה ייצב אותי הכי הרבה בעולם, אבל כשאתה חושב על זה, ילד בן 18-19, למרות שרובנו היינו חבר'ה שהם כאילו אחרי מכינות, ישיבות, זה רוב האוכלוסייה כן. בכללי, ביחידות האלה. היום יש לי הסתכלות טיפה שונה על הדברים, אבל אתה בא נעול, אתה בא לעבוד. הרבה פעמים להיות נעול יכול לפצות על דברים אחרים, כאילו על מאוד מאוד חשוב, ולא רק שתהיה חזק, מאוד חשוב שתהיה בעל אינטליגנציה, שתבחין כאילו, המרווח לטעויות הוא מאוד קצר. אתה עושה עבודה שהיא מאוד מאוד כירורגית, בתוך אוכלוסייה אזרחית, עם המון המון מחבלים באוכלוסייה האזרחית, אבל עדיין, אתה עושה דברים שהם מאוד מאוד ספציפיים. אנחנו השגרה שלנו, כאילו זאת העבודה שלנו, כאילו הייעוד של היחידה זה השגרה שלנו והיא קורית, כאילו זה דופק כמו שעון, יש מחבלים לכולם, כאילו זה כזה משפט שרץ, כאילו יש המון מה לעשות, אז השגרה היא עבודה מאוד רצופה, ובתוך כל פעילות יש את המשתנים שלה, הרבה פעמים זה דברים שעולים כאילו צריך להתארגן בכמה דקות או הקפצות, זוכר על המון המון דברים שהיו לנו, וזה לשנות את המוד הזה, כאילו זה כל פעם להחליף ולשנות את המוד, ובתוך הפעילות מאוד מאוד חשוב להיות נעול, אבל גם צריך המון מקום לשיקול דעת, וגם תמיד מלמדים אותנו, לעולם אל תגדל את המחבל הבא בבית. אני חושב שזה משפט שחקוק לי בראש. מעניין. מעניין. כן, מאוד מעניין. אני לא שמעתי את זה הרבה בכלל. תראה, אז זהו, זה חלק מהשירות ביחידה, אני חושב שהמורכבות היא, אני תמיד אומר שזה דעה לא פופולרית. אתה הרבה פעמים, אתה מגיע בתור כאילו לוחם, כן. ואתה מוציא מישהו מהמיטה שלו בלילה, בלי שאף אחד מרגיש, ואז נהיה בלגן. זה נקרא שלב של הפיכת קערה. אני יכול להיכנס לבית בשקט, להגיע לנקודה שאני צריך להגיע אליה, ואז הכל מתהפך. זה בדיוק הסוויץ'. כאילו הסוויץ' עוד קוראים לזה, והסוויץ' האמיתי, של אוקיי, עכשיו זה המאני טיים, ובסוף אתה בעצם משפחות בבית. יש אמהות, יש ילדים, יש... זו התמודדות שאף אחד לא מכין אותך אליה. נכון. זה משהו שהוא מורכב. הוא מורכב, זה כאילו דברים שהם מורכבים,
ואני חושב שהרבה פעמים, מה זה הרבה פעמים? תמיד שאני חושב על זה, יש לי איזה נקודה, אתה מרגיש רגע איזה, שאתה נמצא בתוך בית של משפחה, ואתה תופס מחבל, כאילו, אתה יודע, ואני הכי בדעה של כאילו, אני עושה את מה שצריך לעשות, והקם להורגך, השכם להורגו, כאילו, אין לי שום ערעורין על הדבר הזה, אבל בסוף אתה מגיע, ואתה אומר, יש לך איזו הקבלה לחיים שלך, אתה יודע, האמא בוכה, והילד, וזה כאילו, זה יוצר איזושהי תמונה, שאני תמיד אומר את זה, זה מרגיש לי שהרבה אנשים מתעורר אצלם אנטיגוניזם. כי הם מפחדים מזה. הם מפחדים מזה, אבל כשאתה פוגש את זה, זה שונה, כשאתה פוגש את זה המון פעמים, אתה כאילו אומר, וואו, אם אני הייתי פלסטינאי, הוא מרגיש את מה שאני מרגיש, כאילו, הוא כביכול רוצה להילחם למען המדינה שלו, אז או שהוא עושה את זה בצורה מחורבנת, והוא רוצח אזרחים סתם, ואתה יודע, אין לי שום הצדקה על הזה שלו, והוא צריך למות, אבל אתה אומר כאילו, הוא ממש בטוח בדרך שלו, ואני כאילו בבית של המשפחה שלו, זה דברים שאני מרגיש אותי ספציפית הם ליוו. היה לך יותר קשה בהמשך? לעשות את זה הרבה פעמים? אני חושב שזה לא מגיע לי שם. זה לא היה לך קשה? לא, כן, זה לא היה לי קשה וזה גם לא מגיע לי שם. זה דברים שאתה מגיע לך אחרי. אוקיי. בגלל זה אני אומר, כשאני שם אני לא חושב על זה. אני עושה את העבודה שלי, ואני הכי מקצוען בעבודה שלי. העבודה שלי זה להיות לוחם ביחידת דובדבן, ואני עושה את הדברים שלי הכי טוב שיש. עם הכי הרבה פחות, בוא נקרא לזה נזק אגמי, כאילו מסביב. יש אווירה של מקצוענות, אין אווירה של, אתה יודע, של דווקא, וכאילו לעשות, כאילו, אתה יודע. כן. הרבה פעילויות, אתה מגיע עם שוקולד בכיס, או משהו כזה, נשק, אקדח, כאילו זה, ויש לי גם סוכריה בכיס, שוקולד בכיס, כדי להרגיע, בתוך מחשבה של לדעת לארגן את הבית בסוף, כי בסוף אני גם צריך לצאת, ואני רוצה לעשות את זה בצורה הכי נקייה שיש, כי בשנייה כל המ"פ נדלק. נכון. היו הרבה פעילויות שהסתבכו. אני מגדיר הסתבכות אנחנו יוצאים מהבית עם השבוי, עם הבחור שלנו, עם הג'וני, מגיעים בחוצה, ושם כל הכפר ער עלינו. בדוק, מלא, המון. מלא. המון, כן. ברמה של כאילו, אנחנו יודעים... תראה, מהרגע שאתה הופך כערה, אני חושב שמבחינתנו, זה יותר נורא שזה יקרה לנו באל היעד. אבל מה שקורה אחרי, כאילו, אתה יודע, זה לדוגמה, הנקודות האלה, לעולם אני לא חושב שאני אחווה איזשהו ריגוש או אדרנלין, כמו בנקודה הזאת, כאילו זה לפעמים זה החלום שלי, כאילו רגע לחזור לאותה נקודה של גם תחושת שליחות, וגם בתחושת אדרנלין. יש משהו בלהילחם, כאילו שאנשים לא יבינו את זה. יש משהו בלהילחם, בלעשות פעילות, בתחושות שאתה מרגיש, אתה יודע, אני מדבר על עצמי, כן? יכול להיות שאנשים, גם אצלי בצוות, יחוו תחושות שונות. יש בזה ריגוש ואדרנלין, אני לא יכול להשוות אותו לשום דבר אחר בחיים. תמיד הזיקה הזאת, ואחרי זה גם נדבר על איפה זה פוגש אותך בחיים, כי אני עושה את הדבר הזה, וכל הכפר מתהפך עליי, ויורים עליי, ובקבוקי תבערה, ואבנים, ויריות, וזה, אני מסיים, ואני יכול באותו יום לחזור הביתה. כאילו, ואז אני פשוט בעולם. נכון. אדם מן השורה. יש לי נקודות מאוד מאוד חשובות גם בתוך השירות הצבאי. אם דיברתי אז על התחושת הכל יכול ושום דבר לא יפגע בי, אז מאוד מהר כאילו בלוחמים, כאילו זה פוגע בנו. אתה רוצה להיכנס לאירוע הזה? כן, אני ממש, אתה יודע, מה שנקרא אני אלטף את האירוע. לא, היה לנו אירוע בצוות, שחר, כאילו שחר סטרוק, בזמן שגרה, בזמן הכי לא צפוי בעולם, נמצאים שתי אנשים מתוך החדר, יש ביחידה כזה חלוקה, יש לך שבועיים שאתה בכוננות, ושבוע שאתה באימונים, ואנחנו בדיוק לפני יציאה לאימון, זוכר כל החבר'ה עובדים, יש לנו עובדים בפלגה וזה, ואני זוכר, כאילו זה משהו שחקוק לי, כאילו זה כמו איזשהו סרט רץ כזה,
שיש שיר חדש של עומר אדם, איפה כל החברות שלך, משהו כזה. כאילו, ושם שמים אותו פעם ראשונה, ורמקולים וזה, ויש יש בום, שאני בהתחלה לא מבין אם זה, כאילו זה נשמע כמו פיצוץ של חשמל, כאילו, אני זוכר בתור ילדים, היינו זורקים כזה כדורים, ונוגעים, כאילו נותנים לחשמל לגעת אחד בשני, ואז זה היה פיצוץ, כאילו בחוטי חשמל, זה מאוד הזכיר לי את זה, רעש של חשמל שמתפוצץ, וזהו, ואז אני כאילו נהיה בלגן, אני רץ, אני נכנס לחדר, ואני מבין שדי החיים שלי השתנו, כאילו מרגע שאני רואה את התמונה שאני רואה. בעצם שחר ועוד בחור מהצוות שיחקו בנשק, שיחקו באקדחים, ואחד מהם היה כאילו, כל העניין של משחק בנשק, כאילו זה לא היה איזשהו משהו שטבוע בצוות, זה היה משהו מאוד מאוד נקודתי, וזהו, הם שיחקו בנשק, אחד מהם היה מטוטב, אחד היה עם מחסנית, שחר היה מטוטב, והבחור השני היה עם מחסנית, פשוט ירה כדור שפגע לו ישר בלב, אז אנחנו לא מבינים את זה. אני נכנס לחדר, מתחיל לטפל את הדברים. אתה נכנסת מהר לחדר? כן. מהראשונים? כן, אפילו הראשון. כאילו אני רואה את שחר עוד עומד. וזהו, כאילו, אתה יודע, תמונות כאלה שלא יוצאות. אתה יודע, יש עוד מישהו מהצוות שכאילו, אתה יודע, אנחנו צוות. כאילו, זה כל מה שאני מסביר, כאילו, אנחנו צוות, וכאילו זה נפער בור. כן. וזהו, ואני זוכר את כל הבלגן מסביב, ואתה יודע, ודם, וזה החדר שלנו. זה החדר שלכם? כן, זה פאקינג החדר שלנו, כאילו, אתה יודע, אנחנו בשתי חדרים, פאקינג החדר שלנו. אתה יודע, אני ושחר, אנחנו מסיימים, אתה יודע, היינו יוצאים סופאשים וזה, כל הצוות, אתה יודע, הוא חלק מאיתנו, החברים שלנו מהבית הם חלק מאיתנו. וזהו, ואז נהיה בלגן, ואמבולנס וזה, מתפעילים את האירוע מאוד מאוד מהר. אני חושב שתוך 3 דקות הוא כבר על אמבולנס. תבין את הרמת תפעול, כאילו, בתוך היחידה, תוך 3 דקות מגיע פורדבולנס, אתה יודע. אתה מבין בשלב הזה שזהו? לא. לא. כאילו, היום אני מסתכל בדיעבד, אני יכול להבין, אבל לא רציתי להבין. ואז מתקשר אליי המפקץ, אני זוכר, גם יש תחושה כזאת של, זה פגש אותי איפשהו, עשיתי ריברסינג לאחרונה, ואני זוכר שאחרי האירוע נגמר, היה לי איזו תחושה כזאת של, כאילו נפל לי כל האנרגיה בגוף, כאילו פשוט נפלתי, אחרי כל הטיפול וזה, פשוט אני זוכר שנפלתי לארץ, לא הצלחתי לעמוד, כאילו אמרתי וואו, כאילו זה היה איזה טיפול כזה מאוד מהיר, וגם איזו הבנה כזה של, הכל השתנה עכשיו. וזהו, מתקשר אליי המפקץ, אומר לי, תשמע, המצב לא טוב, תכין את הצוות, וזהו, ואז נכנס המ"פ, והוא אומר, החייל נהרג. ככה הוא אומר? ככה הוא אומר, חייל נהרג, ואתה יודע, כל ההכנות, הלוויה, זה, כל מיני דברים כאילו, כל מיני טיפשות של צבא, אתה חושב שהמשפחה של שחר היו כמו ההורים שלנו, ממש, מגיעים כל שבת וזה, והצבא, כאילו ההתנהלות של הצבא הייתה מחורבנת לגמרי, כאילו מגיעה איזה פסיכולוגי, דבר איתנו קצת, מגיעים מצח, יום למחרת יש הלוויה, המפקד יחידה אומר לנו, אתם חיילים, לא לפקוט, כאילו זה דברים שממש זכורים לי, כאילו אתם מגיעים עכשיו על מדים וזה, כאילו אני זוכר שאני מתעורר בבוקר, כאילו אחרי הלילה, אתה יודע, עשינו כזה לילה כזה ביחד, היינו בשוק טוטלי, ואני מתעורר בבוקר, אני אומר, פאק, זה לא היה חלום, כן. כאילו זה לא היה חלום, זהו, הלוויה וזה, ואומרים לנו לא לדבר על הדברים, כי הכל תחת חקירה, ולא להעביר למשפחה איזשהו משהו לא נכון, או דברים כאלה, וממש יוצרים לנו גם ריחוק, מול המשפחה, מולנו בתוך עצמנו, כל זה נגמר, ואני טיפה מקצר את זה רגע, ואנחנו מיד אחרי זה חוזרים, עזוב שאתה מרגיש שאתה עם כתם שחור, אתה יודע, אתה בתור יחידה מובחרת,
ובצוות שלך קרה הדבר הנורא מכל. מתי זה קרה בדיוק? זה קורה ממש בתחילת הלוחמים. אנחנו אולי 4 חודשים בלוחמים, חצי שנה, משהו כזה. וזהו, ואחרי זה ישר רצים, עולים על הסוס בחזרה. ההלוויה, זה כאילו אחרי שנגמרת ההלוויה, כבר בשבעה אנחנו בפעילות. וזהו, כאילו, ממשיכים בפעילויות, ואחרי זה, ואז אחרי חודשיים, זה פוגש אותנו שוב, אנחנו מתחילים להיכנס לחקירות, כאילו של מצ"ח, צה"ל פותח ועדת חקירה, עם כל מיני אלופים. תראה, אני התגייסתי, זה חשוב רגע להגיד את זה, אני חושב שזה צלקות שאתה סוחב איתך. אנחנו הגייסנו כאילו להגן על המדינה, וברור שקרה לנו נורא מכל. אבל אני הרגשתי שגם מצ"ח, וגם הוועדת חקירה שפתחו, פשוט אנסו לנו את הנשמה. כאילו, אני משתמש במילה, אנסו לנו את הנשמה. קרה פה מקרה כאילו מאוד מאוד ספציפי בתוך, כאילו בין שני אנשים, בסוף, כאילו רק שחר והבחור השני היו בחדר. רק הם יודעים את הדבר, כאילו את הסיפור האמיתי. עברנו חקירות מאוד קשות. כאילו אני לוחם, אני עושה פעילויות, ואחרי הפעילויות שולחים אותי להיחקר. אתה יודע, אני לא רוצה לקלל, אבל כאילו, חוויות מאוד קשות. מאשימים אותך, כאילו כל מיני מניפולציות כאלה שעושים עליך, כדי להוציא את האמת. האמת היא מה שאני אומר. כאילו אני מנסה פה לחסות על אף אחד. בתור לוחם שנלחם, ונכנס לפעילויות יומיומיות. עברנו חקירות מאוד קשות, בלי שום פיקוח, כאילו, אתה יודע, שולחים לנו מקום להגיע אליו, אנחנו עם הסוואנה, נוסעים, חבורה רכב של אנשים, בלי מפקד, בלי כלום, ונכנסים לתוך חדר חקירות פשוט, אחד אחרי השני, ועוברים פשוט, אתה יודע, אני בטוח שהכוונות היו טובות, אבל אם היום אני אראה את האנשים, אני אפילו לא יכול לזכור איך הם נראים, אבל אם היום אני אראה את האנשים, כאילו, שאני אאבד את העשתונות אם אני אראה את האנשים האלה. עד היום. עד היום. כאילו אני מדבר על זה ואני כועס. אני ממש כועס. עשו לנו עוול מאוד גדול בתוך הסיפור הזה. ואחרי זה גם היינו צריכים לשחזר את האירוע עם אותם אנשים, ולצלם את זה, ועושים מזה, עשו מזה סרט, כאילו, שמציגים אותו עד היום בצה"ל, על התחקיר. וזהו, זה היה נקודה מאוד קשה, ורגע, פתחתי וסגרתי. וחודשיים אחרי, מגיע עוד אירוע, שבעצם רוב הצוות שלי, הולכים לעשות להעביר איזה יום לאיזושהי מכינה, ואני ועוד 2-3 אנשים מהצוות, תופסים כוננות חילוץ בתוך מבצע שקורה, בתוך יהודה ושומרון, וזהו, בתוך המבצע הזה בעצם, אנחנו מקבלים כאילו קשר שיש פצוע, ואני מגיע, אני לא רכב חילוץ, אני רכב עם תחמושת, בעצם מה שקורה כנראה שזורקים איזה משהו על הרכב חילוץ ומתפוצץ לו הגלגל, ואז אני תופס כוננות של רכב חילוץ, ומגיע לי חבר מהפלגה, רונן לוברסקי, בתוך מ"פ אלעמרי, קיבל באמצע פעילות, כמו שדיברנו, כאילו מה שקורה בסוף, אחרי ההפיכת קערה, כן. בעצם שכל המ"פ מתעורר, והוא מקבל לבנה בראש, מקומה מאוד מאוד גבוהה, וזהו, אני פתאום מקבל אותו, GPS וזה הכל לא עובד, צריכים להתחיל פינוי, וזהו, אני בעצם שמה בתוך הרכב בפינוי שלו, כאילו אני זה שנוהג, אני זה שנוהג בפינוי, בתוך זאב, רק אני, מישהו שהיה מפקד שלי, סמך מ"פ, וחובש ופרמדיק מאחורה, כאילו ממש מאחוריי, בפעולות החייאה, נוסעים בתוך רמאללה, פשוט, כדי לחלץ אותו, מגיעים לאיזושהי נקודת שחלוף, וזהו, ואני חושב שאחרי האירוע עם רונן, שהוא מאוד שונה, כן. הוא מאוד שונה
במשהו, אני חושב שאחרי האירוע עם רונן, אני יוצא הביתה. זה קטע, זה היה יום חמישי בלילה, כאילו רביעי בלילה מתנהל המבצע, בחמישי בבוקר הכל מסתיים, אני מגיע ליחידה, אני מתקלח, ואני נוסע הביתה. היית קרוב לבחור הזה? לרונן? היינו באותו, הוא לא מהצוות שלי, הוא מצוות מקביל, אבל העברנו את רוב המסלול ביחד. כשאנחנו בלוחמים, אנחנו באותו תפקיד, ובעצם אנחנו עובדים יחסית הרבה ביחד. תראה, בסוף הוא לא מהצוות שלי, כן הרגשתי אליו קרוב, ואני חושב שהקשר שנהיה לי היותר חזק, זה בעצם בחילוץ עצמו, כי אתה עובר איזשהו רגע שקשה לכמת אותו למילים, כאילו שאתה נמצא בסיטואציה כזאת, שאתה מרגיש כאילו שיש לך פה חבר, שחייב שתציל אותו הכי מהר שיש. כאילו אני בנהיגה, הם בפעילות החייאה, אלה שיושבים לידי בלצאת מפה, כי ה-GPS לא עובד, לא זוכר, היה את המכשירים האלה כאלה של ניווט, העמוד לא עובד, אז כאילו ממש מנווטים על פי זיכרון, ויש עליך כאילו הפסד של החיים, הפסד כאילו מי שלא יודע זה הפרת סדר, בקטבים, יריות, מטענים, ואנחנו די לבד, כאילו זה הרכב ככה בתצורה שלו, ככה הוא נוסע גם, רכב ממוגן, חשוב לציין, וזהו, יוצא הביתה, חמישי, שישי, תוך כדי כאילו מנסים כאילו להבין מה קורה עם רונן, וזהו, ובשבת בבוקר מתעורר משיחת טלפון מהמפקד שלי, שרונן לא שרד, וזהו, להתארגן, ומגיעים במוצא להלוויה. אחרי האירוע עם רונן, הרגשתי מאוד מאוד שונה, כשיצאתי הביתה. פה זה היה הנקודה של, אוקיי, כל ים יבשה הזה שקורה, פתאום הרגשתי שזה מאוד מאוד משפיע עליי, ואחרי האירוע הזה בעצם שרונן נהרג, מתחיל המסע שלי בעצם עם עצמי. כל זה תוך כדי קורה שאני לוחם ביחידה, אבל אני מתחיל להרגיש מאוד מאוד מהר שמשהו השתנה, כאילו משהו אצלי שונה מאוד אחרי כל האירועים האלה. נהיה לי מאוד מאוד ברור שדור הוא לא אותו דור. אתה מרגיש זר בעולם פתאום, כאילו זר לעצמך. ופה יש איזו נקודה שהיא, יש לה את שלה. נראה לי שנעצור רגע. אני אקח איזה הפסקה. כן. טוב, חזרנו. בסדר? אני מעולה. אוקיי. היינו בחודשיים המורכבים האלה שעברת, נכון. אחרי האירוע של רונן ואחרי האירוע של שחר. אנחנו גם ננצל את ההזדמנות. יש להם איזושהי מחשבה. בסוף יש דבר שגם לי הרגיש קשה במלחמה הזאת בשטח, זה שקשה להגיד את זה, אבל זה שמתישהו הערך של החיים הופך להיות נמוך יותר. כן. אתה מתרגל לזה. כן. אתה מתרגל, אנחנו היינו בכלל בצוות שהוא מטפל בדברים האלה, אנחנו צריכים להוציא את הפצועים, את ההרוגים, מתוך חסדי קרב, ואתה יודע, בהתחלה אתה כזה מתרגש, ולאט לאט אתה מתרגל. אז אולי אחר כך חשוב גם לעצור ולהגיד רגע, כל אדם הוא עולם, וכל אדם שהולך לנו זה אסון. כן, זה משאיר חלל. זה משאיר חלל, נכון מאוד. חד משמעית. ואני אצלי כאילו, מבחינתי הם תמיד על היד שלי. זה צמיד של שחר, וזה צמיד של רונן. ככה יצא שזה מעולם לא ירד ממני. מעולם. משהו שאני גם מדבר עליו בטיפול, אבל... מה רשום שם? יש stay strong, stay strong, וכמה נתת מעצמך השבוע,
בעצם בין הדברים האחרונים שרונן רשם במחברת שלו. אז ככה מה שנקרא דברים שהולכים איתי. אז יש את האירועים האלה, אני גם מסכים איתך שאז אצלנו האירועים היו מאוד מאוד מעדדים, אבל יש שיר של, אני לא זוכר מי שר אותו, השיר נקרא יורם. שומעים אותו הרבה בימי זיכרון, מה עושים עם השכחה? כי בסוף החיים יותר חזקים מהכל. זה מלווה אותי היום. אני חושב שבסוף למדתי לשתות על הגלים, אבל זה עדיין מלווה אותי. אתה כבר לא זוכר את זה, זה כבר מוטמע בך. אז כן, חשוב לזכור. מהרגע הזה ועד סוף השירות קרו עוד אירועים חשובים, פחות חשובים? אתה זוכר דברים ספציפיים או שזה כזה? אני חושב שהמון המון פעילויות, שגרה נהייתה, זה נהיה שגרה שלך פשוט. אני חושב שמה שאנחנו כצוות, שהיינו עם איזשהו כתם שחור כזה עלינו, הרגשנו באיזשהו מקום כאילו שחובת ההוכחה עלינו. כי בסוף קרה לנו אירוע מאוד מאוד קשה בצוות, ועכשיו זה או שאתה נופל או שאתה קם בחיים. זה בחירה שלך. החיים יודעים להכות מאוד חזק, צריך לדעת לקום גם. אני חושב שזו נקודה מאוד מאוד חזקה אצלנו בצוות, שקמנו. לא נתנו לדברים לשבור אותנו. אני חושב שאני אומר את זה, בסוף זה קורה כצוות, אבל גם כאינדיבידואל, כל אחד בפני עצמו. אני לא אשכח את זה, סיימנו לקראת סוף השירות שלנו, ואני זוכר שקיבלנו, זה היה ביום הזיכרון, זה כאילו תעודת הצטיינות, צוות מצטיין, יחידתי או חטיבתי, אני לא זוכר בדיוק מה זה היה, וזה היה נקודה מרגשת לקבל את זה. אחרי כל הדברים שהיו, להרים את עצמך מלמטה, כי באמת היינו למטה. כשאמרת מקודם שהשתנית אחרי הדברים האלה, שהדור שהיה אחר כך והדור שלפני זה לא אותו דור. כן. למה התכוונת? אני זוכר שהייתה נקודה מאוד מאוד ברורה לי, נקרא לזה התקף חרדה, נקרא לזה התקף טראומטי. אני זוכר שאני בבית, כאילו יצאתי מהצבא, ואני בסופר. אני זוכר, אני בשורות של אורז בסמטי. אני מחפש אורז בסמטי, ומשהו קורה. כאילו יש כזה, יש רעש או צעקות, ופשוט מרגיש שאני נכנס לתוך לופ. כאילו, מתחיל להזיע ממש, ואני מרגיש שמשהו קורה, ואני חייב, משהו קורה, אני חייב להציל את המצב, אבל קורה לי משהו. כאילו, לא באמת קורה משהו, אבל אני מרגיש שקורה משהו. ואז קורה שאני פוגש בחור שהיה מתאמן איתי ב-MMA. אתה יודע, לפעמים יש אנשים שהם כמו מלאכים בעולם, שזה כאילו מגיע בנקודה מאוד מאוד מדויקת. ואני זוכר שהוא פשוט מנער אותי. אני תקוע. בן אדם עומד תקוע, מזיע, בתוך סרט, שקורה משהו, ולא קורה כלום, אני בסופר. והוא מנער אותי, והוא עושה לי שיחה. כזה, אתה לא לבד. כאילו, הכל בסדר. כאילו, מה שקורה לך, לא רק אתה חווה את זה בחיים האלה. אתה יודע, כזה קצת עולים לי דברים, וכזה, שומע, כאילו, אתה יודע, רעשים, ופתאום ריחות,
כאילו יש קטע של, יש ריח של אבק שריפה עם דם, שמי שהריח יודע. לדם יש ריח מאוד חזק, ברזל כזה. כן, מתכתי, ולאבק שריפה יש ריח של אבק שריפה. ומשהו באיכות שלהם יחד, זה כזה, אתה יודע. וגם צעקות, כאילו, זה הנקודה הראשונה שאני אומר, אוקיי, כי היום אני אומר את הדברים בדיעבד, כן, זה לא היה קל כמו שאני מספר על זה עכשיו. אני בשירות רגיל, ואז קורה אירוע אנחנו בכוננות לאיזשהו חילוץ לצוות אחר, ואז אני כאילו מרגיש שהמפקד שלי מקל דעת באיזשהו עניין, בתוך העניין של החילוץ, בוא נגיד בתכנון המקדים, ואני מתפרץ. ואני פשוט מתפוצץ עליו. ואני זוכר שאני הולך לאיזשהו נקודה ביחידה, אני מתפוצץ, אני הולך. עכשיו, תראה, היחידה מובחרת, כאילו אנחנו נעלה קרב וזה, דברים מאוד מאוד סיסטמטיים כאלה, זה דברים שקורים כאילו, ואנחנו מאוד מורגלים להם, וזאת העבודה. ואני זוכר שאני מתפוצץ מבכי, תוך היחידה. פשוט בוכה. וזה עוד איזושהי נקודה שאחריה אני מחליט לגשת למ"פ שלי, ואני מבקש להיפגש עם אמיר, כאילו שהוא הקב"ן של החטיבה, וזהו, בעצם אני מתחיל טיפול, כאילו מתחיל שיחות, טיפול עם אמיר, פעם בחודש לערך, בזמן שאני לוחם ביחידה, שבוא נגיד רגע, אז, כאילו היום הדברים הרבה יותר מדוברים, אבל זה סוד. כן. חוץ ממני והמ"פ שלי, ומהמפקץ, אף אחד לא יודע לאן אני נעלם. אתה לא מספר את זה מן הסתם. אני לא מספר את זה. פשוט נעלם לפגישות. בתוך הצוות, יש אווירה כזאת של הומור שחור. אנחנו מצטלמים הרבה, כאילו היה כזו תחושה שאין לנו מספיק תמונות עם שחר. אנחנו מצטלמים הרבה שאם נמות, שיהיה לנו תמונות אחד עם השני. זה מדובר ככה. כן, כן. בוא נצטלם, זהו, שיהיה לנו. ולקראת סוף השחרור, אנחנו מתחילים אני, אמיר, והמפקד יחידה, שזה היה משהו תקדימי, כאילו, אנחנו מתחילים לארגן סדנת שחרור. זה מה שקורה בעצם, אנחנו משתחררים, ואחרי חודש בערך, אנחנו נפגשים בתוך איזושהי חווה, עם שני מטפלים, שאמיר הוא אחד מהם, לא כל הצוות היה, אתה יודע, אבל רוב הצוות, מסדנת עיבוד כזאת, היא פשוט קיימת, זה איזשהו משהו שאני חושב שהוא מאוד נכון, הרבה אנשים יכולים לחוות את אותו אירוע, ולהגיב אליו בצורה שונה. ובגלל זה אמרתי שהאינטליגנציה הרגשית שלי, היא גם העקב אכילס שלי וגם החוזקה שלי. כי מאוד מאוד מהר ידעתי להרגיש את התחושות, אבל גם מאוד מאוד מהר ידעתי לתת לזה שם ופתרון. איזה שם מצאת? אני חושב שהמילה פוסט-טראומה לא קיימת עדיין, כאילו בלקסיקון שלי. וגם יש לי קושי מאוד גדול להכיר בזה. זה איזשהו נושא מאוד מאוד אפור, שלא נוגעים בו, לא מדברים עליו. קרה לי משהו, ואני מאוד מאוד שונה בתגובות שלי, המון המון התפרצויות זעם, המון המון קושי באינטימיות, קושי בתקשורת עם ההורים. כאילו ההורים איזשהו טריגר אצלי, אני חושב, זה לא קשור אליהם. כן. פשוט זה תמיד מפגיש אותך עם, הם תמיד רואים את הילד שלהם דור, ואני כבר לא רואה אותו.
כן, אני חושב שאולי נקודה ראשונה שאני מקבל איזשהו שם לדברים, זה כשאני נפגש עם נועה, שהיא אימא של מישהי מהמכינה שלי, שהיא פסיכולוגית, והיה לנו קשר מאוד מאוד טוב בכללי, גם לפני הצבא ובמכינה, והיא נותנת לי טיפה יותר שמות לדברים, כאילו אני טיפה רגע לוקח את זה, אני עדיין לא משתמש במושג, כאילו גם אני אומר את זה. וזהו, משתחררים, עוברים את הסדנת עיבוד הזאת. בסדנה גם מגיע מפקד החטיבה, שזה דינמיקה מצחיקה, אני מרגיש את זה לאורך הזמן, כי אחרי זה הייתי מטופל בילתק, ביחידה לתגובות קרב. הגישה הצבאית, כמי שהיא, כמו שאנחנו יודעים את זה, יש מין גישה מיליטנטית כזאת. אתה יודע, כל בס, לדבר בפקודות, היא לא יודעת לדבר באותו קו עם הרגש, עם מה שאתה חווה. כאילו, כזה... זה כאילו לערבב שמן ומים, זה לא עובד. אני זוכר שמגיע מפקד חטיבה שם, וכאילו הוא לא מחובר בכלל. הוא לא מחובר כאילו לאירוע, כאילו מה אנחנו מדברים, מה הוא אומר, ואנחנו כבר לא חיילים, כן? חשוב להגיד. כן. אנחנו משוחררים. אני חושב שבשחרור, לאורך כל תקופת השחרור, חווה קושי מאוד מתמשך, כאילו, הכי קשה היה להשתחרר. לצאת מהאזור הזה. כן. הצבא, בסוף, הצבא, הפעילויות זה, הם נתנו, הם הזינו את השד כל הזמן. השד, כאילו, כשאני אומר השד, זה לא רק מהאירועים האלה. כאילו, אנחנו מדברים פה על שתי אירועים, ואנחנו מדברים פה על שירות שלם, שאתה בים יבשה הזה, שאתה עושה פעילויות מסכנות חיים, אתה הרבה פעמים רואה את המוות מול העיניים, ואתה צריך לחזור לחיים שלך בחזרה. והאדרנלין, האדרנלין שמשחק פה תפקיד מאוד מאוד חזק, כאילו, תחושה ממכרת, אתה מתמכר לזה. אתה ממש מתמכר לתחושה, לריגוש, רק כשאני מרגיש את המוות, אני מרגיש את החיים. חד משמעית. מבין אותם. זה משפט כאילו שאתה יודע, זה... ואז אתה יודע, אתה בחוץ. וכמו שאמרנו, כאילו, עם העבריין ועם החייל, אז כאילו אנשים עושים דברים שלא נעים לך. ואתה אומר כאילו, מי אתם? כאילו, זה מלא, הרבה פעמים זה הרגש שזה פוגש אותי מול המערכת שהיא מאוד מאוד בירוקרטית וכאלה, אתה פתאום צריך ללכת לקופת חולים, כאילו, ודברים אליך בזלזול או משהו כזה, ואתה מתפוצץ על אנשים. כאילו, אתה מבין, אתה נהיה לך איזשהו הרעל בעיניים והנעילות והסוויץ', הוא לא יודע להתמודד עם החיים בחוץ. הוא יודע להתמודד עם זה שיש לך עכשיו פעילות, וזה כל פעם, זה מרגיע אותו, זה מרגיע את החיה. כאילו, האדרנלין, הפעילות, הסיכון, כאילו, זה נותן איזשהו מקום נוח לחיות עם זה. ופתאום אתה פוגש את זה בחוץ, ואז אתה נגרר לתגרות, ונגרר לפיצוצים, ואתה שובר דברים בבית, ואתה מתנהג בצורה מגעילה לאנשים שהכי קרובים אליך. נוסע בכביש, או מישהו חותך אותך, משהו כזה, ואתה תלחץ את הגז הכי חזק, כדי להרגיש, אוקיי, אולי אני עכשיו ימות, אבל רק שם אני ארגיש חי. בוא ניקח את זה להכי קצה שיש. ניקח את הגוף הכי קיצוני שיש. וזה שם, זה נמצא שם, לעשות דברים מסוכנים, כדי להרגיש חי, כי אתה מרגיש חי מת. אתה מרגיש מת מבפנים. כאילו מרגיש כזה לפעמים כמו קונדום, השתמשו בי, זרקו אותי, ויאללה, תסתדר בחיים. אני אומר את זה היום, אבל כאילו, אני מאוד מתרחק היום מהגישה הקורבנית, של אכלו לי, שתו לי, למה ככה זה, והייתי בתקופה מאוד מאוד ארוכה ככה. ואז מגיע טיול גדול, שזה גם שם פגש אותי בכל מיני מקרים, אבל אני עם הצוות שלי. התחלתם כולם ביחד? התחלנו כולם ביחד, ואחרי זה התפצלנו, ותמיד נשארנו ביחד. ויש משהו בטיול, כאילו, אתה יודע, אתה מטייל בתוך איזשהו... אין לך עכשיו חברה שמכתיבה דברים, ואתה פשוט מטייל, אז אני חושב שזה היה
מאוד מאוד רגוע שם. אני אגיד שלפני הטיול אני מתחיל טיפול ביחידה לתגובות קרב, לא, זה בדיוק מה שדיברתי על הגישה הצבאית, שמגיע לך מטפל, כאילו כשיש מישהו שהוא מטעם הצבא שהוא מטפל בך, הרגיש לי לא נכון. כאילו זה הטיפול הראשון שהתחלתי, בעצם חוץ מאמיר, ויצאתי ממש באנטגוניזם מאוד מאוד גדול, על זה שמישהו יכול לטפל בי בכלל. מי אתה שתטפל בי? זה לא יותר במי אתה זה שתטפל בי, זה כאילו אוקיי, שלחו אותי לטיפול ממישהו מהצבא, וכאילו אני מרגיש רק יותר חרה, ואני לא מרגיש שיש הבנה, כאילו בסוף אני צריך שמישהו יבין אותי, ואני אומר כאילו, קוסומו החיים האלה, כאילו לא יודע, מה יהיה, כאילו, אני עם החרה שלי עם עצמי, ונדפקתי, אני כבר לא אותו בן אדם, ובואו נמשיך עם זה. וזהו, אז אני חושב שזה עובר תקופה ארוכה ככה, אני מגיש בקשה להכרה במשרד הביטחון. במקביל אני אגיד שתוך כדי אני חוזר לקשר עם אמיר. מה קרה שהחלטת שהוא בסוף... אמיר כל הזמן מדבר איתי. אומר לך הוא יוזם. מה זה? הוא יוזם. הוא יוזם, כאילו אמיר, אם אני משתחרר ב-2019, 3 שנים, לפחות פעם בחודש, פעם בשבועיים, הודעה ממנו מה איתי, איך אני מרגיש. ובתוך כל הזמן הזה, אני אומר fuck it, כאילו כל הטיפולים וזה, וכל הממסד שישרף, כאילו אתם לא יכולים לעזור לי, ואני מוצא דרכים עם עצמי, לאיך להרגיש יותר טוב. יוגה, ריטריטים. אני זוכר שהיה לי יום אחד אני לא בן אדם אובדני, כאילו אין לי את זה, כאילו זה לא, אני חושב, כאילו חשוב רגע לשים את זה לפני שאני אומר את המשפט הבא. כן. אבל יש רגעים שאתה ממש רוצה למות. כי אתה אומר, אני אמות ויהיה לי יותר קל, פשוט. אני לא אצטרך להתמודד עם כל זה. איזושהי קהות רגשית, כאילו מאוד מאוד חזקה שאתה הולך איתה, כאילו קהות, אתה מרגיש חלול. המון ניתוקים, כאילו אני חווה הרבה ניתוקים, עושה דברים מאוד מאוד על אוטומט, שלא נדבר בכלל על לישון, חלומות, זה, גם שם נכנס כל המריחואנה וכל הסיפור הזה שאתה חייב איזושהי תמיכה, אתה תלוי במשהו. בין הדברים גם מגיע לפסיכיאטר, מגיע למרכז פסיכיאטרי, אחרי איזושהי התפוצצות שלי, ואני מבין אני קודם כל כשאני אני נמצא שם, אני בסרט שעכשיו אווירה של, אני מרגיש שיש מצב של עוד מצב, עוד שנייה אנשים חלוקים לבנים, קופצים עליי וקושרים אותי, כאילו זה הווייב, כאילו אני מוכן לקרב, כאילו ממש. ודוחפים לי מלא כדורים, תיקח את זה, יהיה בסדר, לוקח את הכדורים האלה, מרגיש כמו סוס מת, מבין זה לא התרופה שלי, אני לא יודע מי אתם, אבל זה לא התרופה שלי, אין מצב, כאילו שככה אתם תטפלו בי. כאילו הרגשתי שאם אני ממשיך את הדבר הזה, אני מאוד מאוד מהר מדרדר למשהו נורא והיום. וזהו, ואני מתחיל טיפולים עם עצמי, אני מתחיל למצוא דברים שאני אוהב לעשות. תנועה, ריקוד, יוגה. מפה לשם מגיע אליי איזה בחור שקוראים לו סם, ואני מבין שהוא כמו, כאילו הוא מסביר לי שהוא פוסט-טראומטי בעצם, וזהו, ואז הוא מזמין אותי לאיזושהי הפלגה, ואני מגיע להפלגה, אני לא זוכר איך קראו לזה אז, כאילו מגיע בהפלגה, מגיעים מלא אנשים, כאילו מלא גברים, שזה בין הפעמים כאילו הבודדות, שמאז כל מה שקרה,
שאני מרגיש שיש לי מקום בעולם, כאילו יש לי מקום, כאילו, אנחנו שתים בהפלגה, ואני מדבר עם אנשים, שחווים את החוויות שאני מרגיש, ושמבינים אותי בלי מילים, אני לא צריך להסביר. כאילו כמובן שאני תמיד אשים את זה בדגש, יש את הצוות, והצוות הוא כמו תרופה אחד לשני. מאוד מבינים, אנחנו לא יודעים לדבר את זה בזה, אבל כשאנחנו ביחד מאוד קל לנו. זה מין הבנה לא כתובה כזאת. לא, פשוט מבינים אחד את השני. אתה היחיד בצוות שחווה דברים כאלה? בשלב הזה, תשמע, זה לא מדובר, כן היה לנו את השחרור ואת כל הזה, אבל זה לא כזה מדובר, לא יודע. אני מרגיש כאילו, אני אפילו מרגיש אשם. כאילו מה, אני דפוק. אני אומר את זה, ואני רגע גם חוזר אחורה למכינה שאבא של החבר אומר לי, אל תלך. ואני אומר, אני דפוק, הכנסת את עצמך לזה. כאילו, זה אשמתך. ואני חווה את זה לבד, ואני נכנס לעבודה, כאילו, אני מצליח לנהל את השגרת חיים שלי, כן, זה לא שעכשיו... שאין לך טיפול עקבי לא, אין לי טיפול, אין לי טיפול. אני עושה דברים מטעם עצמי. אני עושה טיפול מטעם עצמי, נכנס לעבודה, מסודרת, מתקדם, מצליח, כאילו, לא שעכשיו אני לא חי, אני חי. יש פה תקופה שאני יוצא עם בחורה שהיא פסיכולוגית, ואני מרגיש שזה מקום שהוא מאוד מאוד מכיל אותי, וזה גם פעם ראשונה שאני באינטימיות, מאז כל האירועים הצבאיים, אני לא מצליח להיכנס לאינטימיות, לא מצליח כאילו זה, אני מדבר על אינטימיות רגשית, וכאילו מרגיש שאני חייב לשרוף את הספינות שוב, כאילו לא יודע, מרגיש כל פעם חייב לשרוף את כל הספינות. צריך להרגיש חי. לא מרגיש חי. לא מרגיש חייב אדרנלין. ואז יוצא שאני ככה אני טס לדרום אמריקה, ואני חושב שיש פה נקודה אצלי ששינתה הרבה דברים. אני בן 25, לפני כמעט 3 שנים. בשלב הזה כבר עשית מילואים או עדיין לא? בשלב הזה אולי עשיתי פעם אחת מילואים, ששם הרגשתי חי. חזרת לזה פעם אחת. חזרתי פעם אחת למילואים, והרגשתי טוב. וכשאני טס לדרום אמריקה, אני שחררתי, אני חושב שמשהו עיקרי שקורה לי שם, שאני מתנסה בסמים, בפסיכדליה, וכשאני לוקח את הסמים, יש אנשים קראו לזה תרופות, קורה לי משהו בהסתכלות. יש את דור, יש את התחושה שלו קשה של אני הקורבן, אני הזה, אני עשו לי, אכלו לי, שתו לי, זה עניינים. וכאילו נוצר עוד מימד. יש אותי בין עצמי שמדבר על הדברים, ופתאום אני חווה איזשהו סוג של מוות, של אגו. כאילו, ואני מסתכל, כאילו יש איזה, אני במסיבה, אני כאילו דלוק של החיים, קורה לי איזושהי הבנה. אני מתחיל להסתכל אחרת על הדברים, אני מתחיל פתאום לדבר על הדברים, ואני מתחיל לשתף את הדברים אחרת. כאילו אני מסתכל על הדברים בנקודה מאוד מאוד, מאוד ריאלית נקרא לזה, מאוד בוחנת ולא שופטת כלפי עצמי. אתה מרגיש שהיה פה שינוי בתפיסה שאתה כבר לא קורבן? מהשלב הזה? אני חושב שזה מתחיל להתגלגל לשם. ההבנה של אוקיי, מה שקרה, קרה, זה אני התוצר של כל מה שקרה, וזה או שתתבחן על זה, או שתשנה את החיים שלך, כאילו בסוף זה החיים שלי, לא חיים של אף אחד, אני יכול להגיד אכלו לי, שתו לי, עשו לי, זה החיים שלי. ופה מתחיל שינוי בתפיסה, להבין שאני כאילו רק חלק בעולם הזה, ורגע שנייה להסתכל, כאילו זה טיפה שינה לי את הממדים של הדברים, וההסתכלות הפנימית, והתחלתי לדבר על עצמי בצורה שונה,
ובעצם כשאני חוזר לארץ, אני מתחיל טיפול, אני גם עובר מקום, מתחיל טיפול, אני מגיש בקשה למשרד הביטחון, להכרה, וזהו, יש שם, כאילו, תוך כדי קורה גם הסיפור עם איציק סעידיאן, וכל הסיפור הזה, המון אמוציות גם אצלי, כאילו בחיים, וגם הייתי בעבודה כזאת שהיא מאוד אינטנס, וזה גם מאוד שירת את הדמות לוחם שלי, כאילו זה היה חשוב רגע להדגיש את זה על העבודה, שמי להיות לוחם, נכנסתי למקצוע שהוא מאוד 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 אינטנסיבי, ושמשלב בו המון ניהול ושליטה, וכזה לתכנן. התחלתי להיות עובד בחברה להתקנות סולריות, ובשלב מסוים גם נהייתי מנהל, וזה הרגיש לי מאוד שכאילו, יש המון סטרס בעולם העבודה, כאילו בעולם הבנייה, כאילו כדאיות, כסף, זה עניינים, זה כזה הרגיש לי שנכנסתי לאותו לופ כזה. מה שאמרת מקודם, אני רוצה רגע לחזור על זה, זה מאוד מאוד חשוב מה שאמרת, העניין של, ופה אני אגע לשאלה הבאה שלי, העניין של לצאת מהאזור הזה של הקורבן, ולהתחיל להסתכל על מה שקורה, מה שקרה לך בצורה קצת שונה, שזה מוביל אותך להתחיל טיפול. כי אני חושב שזו נקודה מרכזית היום בחברה הישראלית, אני חושב שהרעיון הזה של, בוא נפתח את הנושא של פוסט-טראומה, איך שאנחנו אומרים את זה ככה, פוסט-טראומה, שהוא מאוד מהר נהפך לתגדרה עצמית, אני פוסט-טראומטי, והוא מאוד מהר מגיע למצב של קורבן, אני קורבן של אירוע אובייקטיבי חיצוני אליי שקרה, שמהנקודה הזאת כמעט ובלתי אפשרי לצאת ממנה ולטפל בעצמך. אתה יכול להתחיל לטפל בעצמך ברגע שאתה אומר איפה אני בסיפור הזה, ולצאת מהאזור הזה של איזה אובייקט חיצוני, אלא אני סובייקט בסיטואציה הזאת. ופה אני שואל אותך שאלה, התחלת טיפול. טיפול זה תהליך סובייקטיבי, אישי. בו זמנית אתה מבקש הכרה במשרד הביטחון. למה? מתחוללת בי ההבנה, תראה, אני הלכתי המון זמן עם אשמה, עם הלקאה עצמית, שכאילו, אני אשם במה שקרה. אני אשם באיך שאני מרגיש, וגם הרבה פעמים הרגשתי אחריות, לא ניכנס לזה עכשיו, על מה שקרה בתוך הצוות, על זה שלא הצלחתי לחלץ את לוברסקי בזמן, כאילו היה תחת אחריותי, כאילו אני הייתי צריך להוציא אותו. והאשמה שיחקה לי, הרגשתי אשם, הרגשתי שהייתי צריך להיות הגיבור, ולא הצלחתי. זה היה על אחריות שלי, הכל אני, הכל עליי. מצד אחד זה גם באשמתי, אבל אני גם מרגיש קורבן, כאילו זה אני גם קורבן וגם זה באשמתי. אני מגיש את הבקשה ומתחוללת לי אצלי ההבנה של אני בסדר. מה שקרה שם דפוק. כאילו זה לא אשמתי מה שקרה שם. החיים שלנו הם מציאות דפוקה. ורגע חל בי שינוי של ההבנה של זה לא רק שאני לא בתודעת קורבן, אני לא מאשים אתכם. אני באיזשהו מקום כן מאשים אתכם, כן? אבל זה לא באיזושהי האשמה של אכלו לי, שתו לי. אני לוקח את זה, אני בהבנה שאני אחיה עם זה כל החיים, אוקיי? עכשיו זה ההחלטה שלך איך תחיה. אני לוקח את זה ואני מחליט שאני שם איזה, זה שלכם רגע. בואו, זה, אני רוצה אישור, אני אומר את זה היום בדיעבד, אבל אני רוצה אישור שאני בסדר. כאילו, ברגע שתגידו לי שאני מוכר, אני אבין שאני בסדר. כאילו, כל מה שאני חווה זה לא סתם. כאילו, אני לא סתם חווה את זה. מתי מגיעה המילה הזאת, פוסט-טראומה? תראה, כשהייתי בבית חולים פסיכיאטרי, רשמו לי שיש לי פוסט-טראומה. כאילו, רשום בתיק האישי, רשום
PTSD. ראית את זה. כן. אז שמה זה כבר זה, אבל זה היה מילה... אני עד היום לא משתמש במילה הזאת, כי אני לא אוהב שמגדירים אותי. זה כמו שאנחנו מדברים רגע על התיכון, כאילו, כן. אני מגדיר את עצמי. כאילו, אנשים, אתה תגיד להם פוסט-טראומה, אז כבר יש לו את ההגדרה של, אני דור, תביא בזדה, ואני מגדיר את מי שאני. כאילו, אף אחד אחר, לא. אני זוכר את התקופה הזאת בארץ, שהיה את הסיפור, קודם כל היה את עידו גל רזון שצג בכנסת, ואיזה סיפור עם איציק וכל הדברים האלה. שלי הייתה תחושה שחלק מהאנשים מבקשים הכרה, ומבקשים איזושהי זהות חדשה. שהמילה PTSD נהפכת מהפרעה פסיכיאטרית, נקרא לזה ככה, שיש לה תסמינים מאוד ברורים, ואפשר להבחן ולמצוא איפה זה קיים אצל אדם כזה או כזה, לאיזושהי זהות. וזה נכנס באופן אישי, חשבתי ככה, שזה משהו פה לא מסתדר. ולא רק שזה לא מסתדר, זה גם לא יעזור לאותו בן אדם שחושב שזה יעזור לו. אותו בן אדם שרוצה את ההכרה, אם הוא מתבלבל, ואם הוא הולך על זה לקיצון, והופך את זה לזהות חדשה, כי המוסד הממשלתי יגיד לו, נכון, אתה PTSD, יש לך פוסט-טראומה, הוא יחשוב לרגע אחד שזה מה שיעזור לו, אבל זה בעצם יקבע אותו בזהות חדשה שהיא לא הזהות שלו, והוא לא יכול לצאת מזה. וזה מאוד קשור לקורבן. קורבן היא לא עמדה סובייקטיבית. להיות קורבן זה לא עוזר לך בחיים. גם אם זה נכון שבאופן עובדתי בזמן מסוים היית קורבן. אבל אם אתה נשאר בעמדה הזו של קורבן, אתה לא יוצא ממנה. ואין לך אפשרות להתקדם ולהתפתח באופן אישי בחיים שלך אם אתה נשאר בעמדה הזו. וכל טיפול וכל שיח שהוא מכוון לשים אותך במשבצת הזאת, העולם קשה, עברת ככה, הכל, אתה לא קשור, אתה לא חשוב, כל מה שקשור הוא דפוק, אבל אתה בסדר לגמרי והכל טוב, העולם אשם. אם אתה לא מתישהו מנסה קצת להבין למה אתה היית בסיטואציה הזאת, ולא מישהו אחר, למה, איך זה פוגש אותך, לא תוכל להתקדם. ולכן שאלתי אותך מקודם, מה הרעיון של ההכרה? מה רצית לקבל מהמשרד הביטחון? אצלי הדברים קוראים הפוך. אני קודם כל מבין שאני, בגלל זה אמרתי שהיציאה גם מהתודעת קורבן, היא התחילה אז שם בדרום אמריקה, ואני חושב שביום שקיבלתי הכרה, תשמע, שאני אומר הכרה, זה תהליך של שנתיים, כאילו, זה המון זמן, שאתה כזה בבין לבין, ואתה תמיד מפחד מהיום הזה שאני צריך להגיע, לדבר כאילו כמה דקות, ואתם כאילו, אתם תגדירו אותי, מי אני. ואחרי שקיבלתי את זה, כאילו אחרי שעברתי את זה, וזה היה אחד הדברים הקשים בחיים, כאילו, לעמוד מול הוועדה הזאת ולדבר. ואחרי שקיבלתי את זה, שהבנתי שאני לא ממציא, או משהו כזה או אחר, שנתנו לי את האסמכתה, זה עזר לך? זה נתן לי לשחרר. זה עזר לי לשחרר, כן. מבחינתי מה שההכרה אומרת לי, כאילו אתה בסדר, מה שקרה שם דפוק. כאילו אני שוב חוזר על זה. וזה, ברגע שזה קורה, זה מאפשר לי לשחרר. הקושי שלי מול הממסד, הקושי שלי מול אתה יודע, זה גם, היום אני מבין את זה, שזה העזרה בדברים הקטנים, של הפטור מתור, או דברים כאלה, שאנשים הרבה פעמים שופטים, כאילו, ברגע שנתנו לי את זה, הבנתי, אוקיי, אני לא צריך להוכיח, כאילו, אתה חי עם חרדה, אתה צריך להוכיח את זה, כאילו, ברגע שאתה מגיש את זה, ואתה בא לבקש את העזרה, אתה עם חרדה מאוד מאוד גדולה של אולי אני משקר לעצמי, כאילו גם באיזשהו מקום. ברגע שקיבלתי, הבנתי שזה לא מגדיר אותי. זה לא מגדיר אותי.
מעניין. כאילו הנה, אוקיי, קיבלתי את זה. כאילו אמרו לי, אתה בסדר מה שקרה שם שדפוק. חווית את מה שחווית, נדפקת מזה. אומרים לך, כאילו, אתה אומר, כאילו, קיבלת זה, אתה נכה. אז הוא אומר, לא, אני לא נכה. אני אבחר את החיים שלי. אני אגדיר את מי שאני. נכון, אני פוסט-טראומטי. So what? כאילו, אתה יודע, מבחינתי זה המון זמן, עד לא מזמן, מבחינתי זה מילת גנאי. לא משהו שאתה אומר באלן אהלן. נכון. זה לא... כאילו גם יש, אתה יודע, אנחנו חיים בחברה כזאת מיליטנטית ולשדר כוח וחוזק וזה, שיש לי את זה. אני בחלק מסוים גם מאוד מאמין בזה גם. אני היום אין לי גם ביקורת על כל מה שקרה, כי אני אומר, אוקיי, כאילו, זה מה שקרה, וכל מה שקרה גם הביא אותי למי שאני היום. כאילו, בזכות כל הגלגול הזה, אני מי שאני. זו הייתה תקופה מאוד שחורה מבחינתי, אבל היום יותר קל לי לדבר על הדברים. אפשר לקרוא לזה לקיחת אחריות, במובן מסוים. כן, כי אני לוקח אחריות על החיים שלי. זה הרבה פעמים אני מרגיש זה גם אמיר כל הזמן מדגיש לי, אני הרבה פעמים שיש לי את ההתקף, אני רוצה לשרוף את כל העולם. פשוט רוצה לשרוף הכל. כאילו, אתה מרגיש כמו איזה שטן כזה, שהכל, אתה כולך נהיה אדום. זה פתאום מחזיר אותך להיות חייל, כאילו, זה או שאתה הורג או שאתה נהרג. וזה מחזיר אותך לשם. כן. והוא כל הזמן, הוא מחזיר אותי לזה של, קודם כל אני בן אדם טוב, אני לוקח אחריות על הדברים, וזה עוזר לי להתנהל עם הדבר הזה. אתה יודע, רציתי להגיד משהו שליווה אותי, ששמעתי, רגע, רשמתי את זה פשוט. יש חייל בתוך בור, הוא לא יכול לצאת, אז הוא קורא לעזרה. עובר שם נגד ואומר, תתמודד חייל, תחפור עמוק, ונותן לחייל את חפירה. החייל עושה מה שהוא אומר לו ומעמיק את הבור. ואז עובר קצין, ואומר לו לעזאזל חייל, תשתמש בכלים שהנגד נתן לך, וזורק לו דלי. אז החייל בבור ממלא את הדלי בעזרת העט, והבור מעמיק. ואז מגיע פסיכיאטר, ומציע לו תרופות, ואומר לו, זה יעזור לך לשכוח את הבור. והתרופות עוזרות, אבל הן נגמרות. ואז עובר חייל, בחור כמוהו, מכוסה בבוץ ואפר, והוא שומע את הקריאות לעזרה. החייל המטונף קופץ לתוך הבור, והחייל מתחרפן. מה אתה עושה? עכשיו שנינו תקועים. החייל המטונף מחייך, ואומר לו, תירגע חבר, כבר הייתי כאן. אני יודע איך לצאת. וזה כאילו, זה איזשהו מאמר ששמעתי, וזה כל פעם פוגש אותי, כי אני כל פעם נכנס לבור, ואני כל פעם מזכיר לעצמי גם איך לצאת. כאילו זה החיים. אני לא זוכר גם איך התגלגלנו לזה. לפעמים צריך רגע... נראה לי אנחנו נעשה הפסקה קצרה לפני שאנחנו נתחיל לדבר על ה-7 באוקטובר. דיברנו על השירות הצבאי והשלכותיו. קצת דיברנו על מה שקורה אחרי הצבא. בעצם אתה משתחרר ב-2019 אמרנו. נכון. אמרנו שמילואים בתקופה הזאת ממש נגיעה, אני חושב שאני עושה 3 פעמים מילואים עד המלחמה בעצם, שהמילואים האחרונים שלי הם ממש חודשיים לפני המלחמה, שמה שקורה גם במילואים האלה, מתקשרים אליי ממשרד הביטחון, והם אומרים לי
יש לי זכות לחתום ויתור על מילואים ולא לעשות. ואני מבחינתי אין דבר כזה, אני עושה מילואים, לא משנה מה. יש מילואים ביחידה, בדובדבן? יש מילואים יש ביחידה בלגן בדובדבן, כן. אתם לא שם, הצוות שלך. אנחנו לא שם, רוב הצוותים עוברים לחטיבה 551, ואנחנו נכנסנו לתוך הניוד בתוך החטיבה, שזה יחידה בפני עצמה, גם היינו עובדים איתם בתור סדירים, היא יחידה מטכ"לית, היא עובדת בפני עצמה. מה הייעוד של הניוד של 551? ככה, כשנמסגר את זה רגע גם עניין של ביטחון מידע, זה יחידה למבצעים מסוימים. אנחנו בתור צוות שמה ככוח לחימה, והיחידה עושה את העבודה שלה, כאילו כייעוד אופרטיבי, כייעוד אופרטיבי משמעותי בתוך הלחימה, שזה ככה, זה בין הצללים. אוקיי. הייעוד הוא מאוד שונה ממה שעברתם, ממה שאתם מכירים מהסדיר, או שזה דברים שהם... הוא מאוד שונה, כן. הוא שונה מאוד. אנחנו בעצם כוח לחימה שנמצא שם לנקודה של הפיכת קערה, אבל בעצם היחידה מתבססת על היכולות שלה. ככה נמסגר את זה לשם, ובמקרה והיכולת לא פועלת, אז אנחנו שם כדי לתפעל את זה. כאיזושהי כוח הבטחה אגמית כביכול. כן, ככוח הלוחם. אנחנו מצוותים לחבר'ה של היחידה, שבעצם אנחנו נהיים צוות אורגני כבר, כאילו הצוות שעשיתי איתו המילואים זה הצוות שאני נמצא איתו מאז השביעי. תראה, עד הלחימה עצמה, לא הבנו בדיוק מה הייעוד שלנו, או איך זה הולך להיות באיזה תצורה. יש לנו קצת קושי עם בסוף אנחנו רגילים להיות אחוד, אנחנו עדיין אחוד, אבל בתצורה קצת שונה. לפני שניכנס יותר ללחימה עצמה, השביעי לאוקטובר זה היה לפני כמה חודשים כבר, תפס את כולנו, כל אחד במקום שלו. איפה זה פגש אותך, אם אפשר להתבטא ככה? אז אני בעצם בנקודה אחרת לגמרי בחיים, לוקח רגע 4 חודשים אחורה מהשביעי לאוקטובר, אני מתפטר מהעבודה שהייתי בה 4 שנים, אני נכנס ללימודים, מתחיל לימודי הנדסה, זה בדיוק תופס אותי בחופשה של החגים, כאילו בחופשת סמסטר, אני בעצם בשישי לאוקטובר נמצא במסיבת רווקים של מישהו מהצוות, מסיבת רווקים, מתקרחנים עד הבוקר, בערך בשעה 6 בבוקר אני הולך לישון. זהו, אני חושב שאחרי, אתה יודע, לא באמת שינה כי אתה גמור, אבל בשעה 7, 7 וחצי, שחר אשכנזי מהצוות מעיר אותי, כשאנחנו בעצם ישנים אצל איתי, הבחור שלא חגגנו את המסיבת רווקים. איפה זה גיאוגרפית בארץ? נמצא בחדרה. והוא אומר לי, קוראים לי דור, אבל כל החיים קוראים לי טביב, הוא אומר לי, טביב, יש אזעקות בבאר שבע, אולי תקשר למשפחה שלך, תראה שהכל בסדר. זהו, בעצם מתחיל רגע להתעורר, כאילו כולם מתחילים להתעורר, פותחים חדשות, ומאוד מאוד מהר, אני חושב שזה, אצל כולם זה הנקודה הזאת, שאתה רואה טנדרים בתוך ישראל. כן. לא באמת מבינים או מאמינים, כאילו, לדבר הזה, כאילו אתה אומר, אוקיי, אולי זה פייק, אולי זה לא, כאילו, מה קורה? אבל לאט לאט מתחילים להבין שקורה משהו, כבר מקבלים הודעה בקבוצה של המילואים, להיות מוכנים, נדבר בסביבות השעה אולי 8 בבוקר, 8, 8 וחצי, תוך כדי מתקשר אליי בן דוד שלי, והוא שואל אותי אם אני בבאר שבע, הוא בדרך לבאר שבע, אני אומר לו לא, אומר לי שהוא היה במסיבה, והיה שם טבח, היה מחבלים, הם הצליחו לברוח, ואנחנו בדרך לבאר שבע, אמרתי לו שאני לא בבאר שבע, אני בחדרה, ואני
אני בכלל לא מבין את הסרט, כאילו, איזה מסיבה, על מה אתה מדבר. וזהו, בעצם שעה 9:30, מקפיצים אותנו כולם להגיע ליחידה. אני מאוד רוצה לחזור לבית, אני בגד ים, אין לי כלום. אני רוצה לחזור הביתה, יש לי ציוד בבית, כאילו נעליים, מדים, כל הדברים האלה. ואז מתחיל שם קצת ויכוח מה לעשות. אז כאילו אני צריך לעבור בדרום כדי להגיע ליחידה שנמצא בבילו. ותוך כדי הנסיעה כאילו עדיין בלבטים, אני מחליט, אוקיי, אני אסע ליחידה. נסתדר, הכל טוב, בוא נתחיל ונסתדר. כאילו נגיע, נראה מה צריך לעשות. אני זוכר שאני על חדשות. אני נוסע מהר. יש אווירה של סוף העולם, כאילו בחוץ. כשאני נוסע, אני חושב שעה 10 או 10:30, ואני זוכר את זה, אני זוכר שאני מסתכל על הצג ואני נוסע על 200. עם אורות מעבבים, ואנשים אפילו עוקפים אותי. כאילו, אתה שם לב מי נוסע למילואים, פשוט אורות מעבבים. זהו, מגיע ליחידה, אני זוכר שאני בין הראשונים, אני אומר את זה היום בדיעבד, כי אין חניה ביחידה, אבל אני חונה ממש ברמזור מחוץ. זה חונה על אני רואה אנשים חונים, אוקיי, זה הסרט. אתה שם משמאל לבילו שם בחניה. מה זה? כן. זה פשוט חונה כאילו לפני הרמזור. נראה הכי אבסורדי בעולם, זה החניה שלי, כאילו. כשאני מגיע כבר אני מבין שיש סרט רציני. בלגן שלם בילו זה בסיס ענק. עד שנכנסים, וזה, אני כבר יש לי ממש חרדה. אני מרגיש חרדה בגוף. משהו קורה. המפקץ שלנו, שהוא סדיר, הוא בלחימה. אנחנו לא מבינים את זה. הוא ממש בלחימה. הוא בסדרות. סדרות, כפר עזה. הוא היה בין הראשונים לקפוץ. וזהו, מתחילים לחתום על ציוד. לא הבנו מה קורה באמת. זוכר מה עבור לך בראש כל השעות האלה? אני זוכר כשאני הגעתי ליחידה היה לי חרדה מאוד גדולה. גם הרגשתי שאני לא 100% שלי בכלל, כאילו אני לא ישנתי, אני כולי אפילו עדיין שיקור, בכלל לא בלופ, אבל כשמגיע הצוות, זה טיפה רגע מתאזן, כל אחד מגיע עם הדברים שלו, וזה רגע אוקיי, אנחנו ביחד, הכל בסדר, ואני זוכר כאילו, אתה יודע, כולם על הטלגרם, כל מיני סרטונים זוועתיים כאלה, משהו שחקוק לי, שיש סרטון, אומרים, יש סרטון שחוטפים מישהו לתוך עזה, זה הסרטון של נועה ארגמני בעצם. וזהו, מתחילים להתארגן, לוקח מלא זמן, עד שהצבא לא היה ערוך בכלל לכל הסיפור הזה. אנחנו עם רכבים, אז לזווה את הרכבים, הכל. אני חושב שלקראת השעה 6 אחר הצהריים, עושים לנו כזה, סגן מפקד יחידה, כאילו, לא היה לנו מפקץ, כאילו, המפקץ שלנו בלחימה, מי שמחליף אותו שהוא מילואימניק בחול, ומגיע מישהו שהוא אומר לנו, אהלן, אני המפקד, ואז מגיע סגן מפקד יחידה, עושה לנו חטא, אומר, חבר'ה, קורה אירוע מאוד גדול, גם בתקשורת עדיין לא מבינים את גודל האירוע, אתם נוסעים למלחמה, כי אתם קצת חשוב שתבינו את זה. ויש סיכוי שחלק מכם לא יחזרו. אתה יודע, כאילו, אנחנו אומרים לו ככה. 7 לאוקטובר, בוא כן, בראש. חסר לנו תחמושת, לא רלוונטי, חסר לנו רימונים, לא רלוונטי. אין לי אפילו, אני מקבל שכפץ, כאילו כזה, אתה יודע, לא קרמי אפילו, כזה, כמו של שריונרים כזה. לא רלוונטי, יאללה, לצאת. אנחנו בעצם יוצאים עם הרכבים שלנו, שזה חלק ממה שאנחנו עושים כאילו זה הייעוד שלנו. נוסעים, אני נגביסט, גם יש בלגן כאילו בתוך כל הסיפור הזה, חלק נמצאים, חלק לא נמצאים עניינים, ואז אני זוכר שאנחנו מגיעים, אנחנו נוסעים, כבר מתחיל להחשיך. אנחנו מגיעים לבית קמה, גם יש דיבור, כאילו, הודעות למשפחה, זה, עניינים, כאילו, גם יש לנו מלא חברים שלנו, יש לי חברים שלי, שהיו במסיבה, שלא מוצאים אותם, כאילו, בוא נגיד, זה ככה, כאילו אם לא הייתה מסיבת רווקים, של חבר מהצוות, אני הייתי צריך להיות בנובה.
כן? כן, זה מאוד הסצנה שלי, מאוד המסיבות שלי. אנחנו מגיעים לצומת בית קמה, ואומרים לנו, עוצרים רגע, אומרים לנו, חבר'ה, מפה זה אזור מלחמה, כולם נדרוך כדור, לשלוח למשפחה משהו, וזהו, יוצאים כאילו, יוצאים לדרך. שלחת למשפחה משהו? כן, שלחתי משהו, אתה יודע, מאוד מאוד כללי כזה. כי קודם כל לא ידעתי לאן אני נכנס, דבר שני לא רציתי להלחיץ, אבל כן רציתי שידעו שכאילו, אני לא אשקר להם, כאילו לפחות שידעו שאני נמצא באירוע. אני מעדכן, גם תשמע, הטלפון עליי, כאילו אני בתוך ישראל, זה לא שעכשיו, לסגור טלפונים, וזהו, עולים על הרכבים, מתחילים לנסוע. זה מוזר, אתה נוסע בתוך ישראל עם כדור בקנה. על כבישים ישראלים. על הכבישים, כן, שלנו. התמונה הראשונה היא שאני מגיע לסעד. מגיעים לכיכר של סעד. קודם כל, לאורך הדרך, אני חושב שאפילו קצת לפני סעד. רכבים, גופות, כאילו, אתה גם לא מבין מה קורה. פתאום מלא אנשים מתים. זהו, אני מגיע לסעד, אני זוכר שבכניסה לסעד, כאילו, יש שם מאוד ברור שזה מחבל, שהוא פשוט ירוי על הרצפה. מלא חיילים כאילו כבר נמצאים. בעצם חלק מה שאנחנו עושים, אנחנו נכנסים ראשונים, כאילו אנחנו בסעד, שנייה מבינים מה קורה. זה אירוע שלוקח זמן, כן? אף אחד לא היה באירוע. חשוב להדגיש, כאילו כל מה שאני אומר זה ככה, אבל זה דברים שלוקחים המון זמן. אני זוכר, מגיעים מלא חבר'ה זה, מביאים לנו אוכל, כאילו החבר'ה של הקיבוץ עצמו, מביאים לנו אוכל וזה, אנחנו מחכים, אנחנו רואים מישהו מהצוות שלנו שהוא מפקץ ב-551, יוצאים כאילו לסריקות, מחוץ ליישוב, וזהו, מקבלים משימה, ויוצאים לדרך, ובעצם אנחנו נכנסים לכביש, איך זה נקרא? 232, אני לא יודע איך נקרא הכביש של המסיבה. וכשאנחנו מגיעים, איך נקרא היישוב הזה? השם של היער זה על 8, כבר בורח לי הכל. זה קטע שאתה, כאילו יש לי המון בלק לאורך כל מה שקרה כאילו אם אני מאוד יודע מה קרה לי במהלך השירות וזה, פה זה מאוד, כאילו מרגיש חלימה כזה, מאוד אזור חלימה, ואנחנו נכנסים לכביש של המסיבה, ואני זוכר, קודם כל יש חיילים בצדדים, חשוב להגיד שיש מלא חיילים באישורי קו כאלה, ואנחנו עוברים את כולם, ואני לא אשכח שהיה מלא כזה של טנקים, מלא חול של טנקים וזה על הכביש, והכל אבק בתוך העיניים שלנו, והכל אש בצדדים, ואנחנו נוסעים בסללומים, ואני עם אמרל, ואנשים לא מבינים למה אנחנו נוסעים בסללומים, ואני רואה, למה אנחנו נוסעים בסללומים, כי אנחנו פשוט כאילו מדלגים מעל גופות, כל הכביש גופות, ותוך כדי אמבולנסים ובלגנים וקרבות ויריות בצדדים שלנו, משהו שזכור לי, שיש איזשהו שלב שמגיע אמבולנס מולנו, אז אנחנו מדליקים אורות, כי אנחנו בלי אורות, כי אנחנו חשוכים לגמרי. כשאנחנו מדליקים את האורות, יש מולי רכב, והוא פשוט עומד, ואתה רואה 5 אנשים יושבים, אבל הם כולם שרופים, כאילו הרכב שרוף והם שרופים. הם יושבים, כאילו עצרו את הזמן, והם פשוט כאילו הזמן עצר מלכת. זה בערך כל מה שקורה כל הזמן, כל הלילה.
אנחנו בסריקות, קרבות, עניינים, מלא אש, כאילו אני הרגשתי כאילו אני באיזה פורמה של Call of Duty או משהו כזה, כאילו היה משהו נראה לי לא הגיוני ממה שקורה, כאילו פוגשים מחבלים? אנחנו פוגשים מחבלים רק מתים. מתים. לא, צריך להגיד שכבר כשאנחנו מגיעים, רוב הכוח הסדיר של צבא ההגנה לישראל כבר נמצא, וגם מאוד מאוד מזהירים אותנו אם להיות קלים על ההדק, כי יש פה בלגן שלם. כן. יש פה בלגן שלם. איך האנשים שאתם פוגשים? החיילים הסדירים? או המפקדים שלהם, או מי שמדבר איתכם מהשטח? אף אחד לא מבין כלום. תחושה של כאוס ענקית. אין איזשהו משהו ברור. לא הכל כמו סרט רץ כזה. אני זוכר שאנחנו עושים כזה זה, ואנחנו מגיעים לסדרות, ואז מישהו קופץ לנו, כאילו מישהו צריך להגיע לאנשהו, כאילו חייל סדיר, זה אני זוכר, הוא רוצה להגיע לצוות שלו, נמצא ברעים, סליחה, כל מה שרציתי, התחלנו מרעים, את כל הסיבוב הזה, הוא צריך להגיע לרעים, לצוות שלו, הוא עם, כאילו, אתה יודע, סיטואציה, כאילו, אתה לא מבין מה קורה, כאילו, זה הכי רנדומלי בעולם, אבל אתה אומר, כאילו, הוא תפס אותנו פה על הכביש, וכאילו זה אזור, בוא נגיד שיש דמונות שעדיף שלא לזכור, ויש טוב שאנשים לא ראו, וכאילו זו סיטואציה כל כך רנדומלית, שזה כאילו, זה מוזר. כן. כאילו אני צריך טרמפ. בתוך הכאוס. כן, כאילו אני צריך טרמפ. ובתוך כל זה אתה גם רואה מלא אנשים אוספים גופות בתוך שקיות. כן. כאילו זה חלק מהנוף, כאילו מלחמה ופתאום אמבולנס אוסף גופות, כאילו זה מוזר. ואז אנחנו חוזרים לסעד, אני חושב שבסעד יש שם בפרדסים התקלות, אנחנו כאילו מאחורה, חבר'ה שלדעתי של איזושהי יחידה מנהלים את זה, אז אנחנו כאילו רגע בלג האחורי, ואנחנו בעצם, אנחנו הספק של הכוחות בתוך כאילו מה זה, אנחנו התמרון בתוך כל הסיפור הזה, כאילו כל הבלגן ואנחנו מתמרנים, את כל מי שצריך להגיע, כל מה שצריך, זה בעצם העבודה. כשאני אומר אנחנו בעצם, אני הכוח שפותח את השטח לכל הסיפור הזה, שאם יש מחבל, אנחנו נתקל בו ראשונים, ולא החבר'ה האחרים שאיתנו. וזהו, זה מלא סיטואציות הזויות, שאני זוכר שכאילו אנחנו פתאום נוסעים על הכביש של נתיבות, תשמע, זה הבית שלי, כאילו כל האזור הזה, זה האזור שלי, כאילו כן. כל אזור הדרום, וזה מוזר אם אנחנו עוצרים פתאום באיזשהו תחנת דלק, וקודם כל אתה רואה שכל התחנה כאילו קפוט, וזהו, זה מצחיק, אני מאמין שזה משהו בשעות לפנות בוקר, כאילו עכשיו שאני אומר את זה, אומרים לנו, יש סקודה, אני לא אשכח, יש סקודה לבנה, שמחבלים מתוכה יורים. אתה אומר, כאילו, אני בכביש של נתיבות, מה זה סקודה? אף אחד כאילו, מדווחים לך סקודה, עם מחבלים שיורה באנשים. אתה כאילו, אוקיי, ואנחנו דרוכים, ואתה יודע, ויש מוניות, ואתה כאילו, כל רכב בא לראות בו, אתה לא יודע. מה יהיה? יש רכבים נוסעים, זה הכל כאילו סיטואציה של כאוס מוחלט, ואז אני זוכר שאנחנו מגיעים לתחנת דלק, ופותחים לנו כאן, אני פותח איזשהו, פותחים איזשהו קרקרים, כאילו יודע, לא אכלנו מלא זמן, כאילו אתה מרגיש שכאילו זה, צריך רגע איזה אנרגיה, כאילו, משהו, דוחפים קרקרים, ואז מתחילים שוב ככה, כל הסיפור הזה עד הבוקר, כאילו מגיעים לאורים, למחנה אורים, ככה כמו שאנחנו אומרים לא לרדת מציוד לא כלום, נשכבים רגע על הרצפה, עוברות שעתיים,
בום אור, כאילו אתה מתעורר, אתה חושב כאילו, לא יודע, אין לי משחת שיניים, אין כלום, אתה צריך שיניים וזה, יאללה חבר'ה לכלים, תמיד שיש איזה רגע איזושהי יציבות, כאילו בשליטה, שאני אומר כאילו אנחנו במקביל, אנחנו בכפר עזה, כאילו אומר כל הלילה, כפר עזה, בארי, סעד, כאילו רעים, אנחנו בתוך הכל. וזהו, מחרת צריך ללכת לאסוף גופות, כל מיני דברים כאלה, אני רגע זה, ושמה אני חושב שפוגש אותי סיפור של לפגוש את הסדירים. זה או שאתה פוגש אנשים שהם מתים, או שאתה פוגש אנשים שאיבדו את כל החברים שלהם, חבר'ה של גולני וכאלה, ואני זוכר שאני מסתכל עליהם ואני אומר, בוא'נה, הם ילדים. אני מרגיש פתאום הבוגר, הם פאקינג ילדים. ובתוך כל הכאוס הזה, אני חושב שאנחנו כצוות שעבר את כל מה שאני מדבר עד עכשיו, מאוד מאוד יכולנו רגע להחזיק אנשים, כי אנשים התפרקו שם, אנשים התפרקו לגמרי, זה הכי מובן מאליו, כן? מי שהיה שם בשעות הראשונות, שלא היה איזו תגובה, בסוף כשאנחנו מגיעים, הגענו כבר כצבא, כאילו זה מאוד שונה, מאורגנים, זה, למרות עד היום, אחד הדברים שהכי קשה לי איתם, ולעולם לא נוכל לעשות עם זה כלום, שאנחנו היינו מוכנים בשעה 1 לצאת, שזה בין השעות הכי קריטיות שיש, ופשוט ייבשו אותנו 5-6 שעות עד שיצאנו בכלל. כאילו 5-6 שעות האלה כל כך קריטיות, ככוח לוחם, לבוא ולהציל את האנשים, שלא היה אף אחד שיציל אותם. אף אחד לא הגיע למסיבה, לפי מה שאני יודע, עד השעה 1-2. פשוט אנשים נדבחו שם, ונאנסו, ואנחנו פשוט מחכים לציוד, ליציאה, כאילו לאישור, תורים בבוקר, ויש מחבלים מחוץ לאורים. כל הזמן יש הקפצות וזה, אתה יודע, גם דברים שקוראים פליטות כדור, כל מיני דברים כאלה. פתאום אומרים יש מחבל בתוך הבסיס, כי הבסיס שאנחנו נמצאים בו היה בו לחימה, כאילו לפני שהגענו. פתאום מחבל בתוך הבסיס, כל מיני דברים כאלה, ואז יש הקפצה על מחבלים שמנסים לחדור לבסיס אורים, וכולנו קופצים, יש המון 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 כוחות, מלא בלגן, וזה בעצם לדעתי המפגש הראשון שלנו עם מחבלים חיים, שבעצם מה שקורה שם, יש המון כוחות, אבל מה שקורה שם בעצם, זה שיש שם כוח של שב"כ, שרוצה אותם חיים, והם נכנעים, ולוקחים אותם לאיסוף מודיעיני או משהו כזה. הרגשתי שהיה לנו המון המון מזל, כי בכל המקומות שהיינו, כאילו הדברים פספסו אותנו בשנייה, כאילו חבר'ה שהגיעו אחרינו התקילו אותם, כאילו חבר'ה שהיו לפנינו התקילו אותם. הרגישתי שממש שהמוות מרחב מעלינו בסיפור הזה, כי כל מה שאנחנו יוצאים בצדדים היה המון המון מערבים, ובגלל היחידיות של היחידה שלנו, אני חושב שזה דילג על כל הסיפור הזה, כי הרבה פעמים כנראה מחבלים לא ידעו שאנחנו נמצאים, אני מדבר בעיקר על הלילה של 7 באוקטובר. מה אתה מרגיש בכל הזמן הזה? פחד? לא. חרדה? החרדה היחידה שהייתה לי הייתה כשהוקפצנו, ומאז אתה אוטומט, זה אותו סוויץ' כזה שאנחנו מדברים, עושה מה שצריך, לא ישנים, לא זה, כאילו אני חושב שכמה ימים לא ישנו כבר, כאילו שעצרנו לאיזה שעה, שעתיים, כאילו אני חושב שזה היה לקראת איזה 6-7 בבוקר, ואז שהתחיל האור, שוב, חזרנו לאותו הלופ. איך השיחות בצוות? יש שיחות, אין שיחות? תשמע, לא יודעים, יש המון המון לחץ מהבית קודם כל, כן. של מה איתכם, מה קורה וזה, יש המון המון לחץ על חברים אחרים, על אנשים שאנחנו מכירים, שאני מכיר הרבה חבר'ה, לי הרבה חברים במסיבה, יש אווירה לא טובה, כאילו, יש אווירה של מוות, אבל מאוד חדורי מטרה, כאילו, מאוד מוכנים, גם עם זאת שאתה יודע שאני מסביבי את הכלות, אין לי אפילו כאילו, אין לי קרמי, אין לי כלום, כאילו מספיק כאילו לראות לכיווני וזה נכנס, אין שום דבר שמגן עליי, אנחנו ככה כמה ימים, כאילו אנחנו שבוע ככה, יום למחרת או יומיים למחרת,
אני זוכר שאני אמור לעשות טיפול שיניים, ואני סובל כאבי תופת, אני כאילו, אתה יודע, אמרתי, אוקיי, 24 שעות, 48 שעות, כאילו, אני כואב לי. ואחד מהחבר'ה שלנו, הרופאים בצוות, אומר, תשמע, אני רופא שיניים, יש לי חבר פה ברעים, תמצא טרמפ, אתה יודע, פתאום הרגשתי הבן אדם הזה, תמצא טרמפ, ואז אני נוסע לטיפול שיניים, אני נכנס לבסיס רעים. זה הכי רנדומלי בעולם, אני בתוך בסיס, כאילו, הכל דם. אני בא להיכנס בדלת, אני לא צריך לפתוח את הדלת, כי כל הדלת כאילו כדורים, אז היא שבורה לגמרי, פשוט עובר. ואני עם הנגב, אני כדור בקנה, אני לבד, אין איתי אף אחד. ואני עושה טיפול שיניים. הוא פה הרופא. כן, אני נכנס לבסיס רעים, הוא נמצא שם, ואני עושה טיפול שיניים. הכל דם מסביבי. אני מסיים את הטיפול, כולי רדום, ואז אני עומד בכביש, לתפוס טרמפ. ומגיע איזה מישהו, ואני עולה עם רכב אזרחי, ואני פשוט נוסע עם פרצוף רדום, בתוך, כאילו לכיוון אורים, ואני עם הנגב בחוץ, בתוך רכב אזרחי פשוט. כאילו כבר לילה. ויש איתי התקלויות, וזה, זה קורה. אז אני מגיע, הקפצה לצפון, כל מיני דברים כאלה. עוד מקרה, כאילו אני חושב שמשהו יום אחרי זה נכנסנו לחפש איזשהו ילד שלא מוצאים, בתוך כפר עזה. וזה כבר היה, ביום ראשון בערב סיימו את התיאור. כאילו ביום ראשון בערב אמרו, יום ראשון או שני בערב, ישראל בידינו, כאילו כל הזה, ונכנסנו לחפש אנשים פשוט. והיינו צריכים לחפש ילד ספציפי. ואמרו לנו, לכו בעקבות הריח. כי מי שהיה שם יודע, יש ריח מאוד חזק. כאילו גם היה קיץ, יש ריח מאוד מאוד חזק של גופות, וזהו, אתה נכנס בתוך כל הדבר הזה, ואתה מחפש ילד, ואתה צריך להיזהר ממטענים, צריך להיזהר ממלכודים, כל רגע קוראים דוץ, כאילו יכול לקרות דוץ, כאילו הכל בצעקות, בצרחות, וזהו בעצם, אנחנו לילה שלם מחפשים ילד אחד, ולא מוצאים אותו, ואז עוברים כמה ימים, ואז אני גם חושב שמתחיל להתבהר התמונה, של הרבה חברים שאיבדתי, כאילו פתאום אני מבין, חברים שהיו במסיבה, חברים שמהיחידה שנשארו בצבא ונהרגו, לוחמים אגדיים, שגם היו איתנו בסדיר, ובתוך כל זה אני עדיין כאילו, עדיין יש לחימה, עדיין קורה הכל, ואין לצאת, כאילו אין הלוויות, אין איזה, כאילו אתה באותו לופ, ואז אירוע שאני זוכר, זה שאנחנו מוציאים מבצע, כאילו, ברור שהיינו אצלו במסיבת רווקים, אנחנו מחליטים לפני הכניסה לעזה לקדם לעשות את החתונה, ואנחנו עושים את החתונה, כאילו, מקימים את החתונה, החתונה היא בשעה 6, ובשעה 3, פיצים אותנו לפעילות, שאנחנו צריכים להיכנס להביא גופות מאחרי הגדר, בלילה, עושים את זה, תוך כדי הורים עלינו מלא פצמרים ונקלים, ואתה עושה את זה עם חצי צוות שלך בכלל חוגג חתונה, זה דיסוננס. אתה היית בחתונה או לא? לא, אני לא הייתי בחתונה, אני הייתי עם הצוות, כאילו היינו בצוות שנכנסו, אתה יודע, פתאום אתה מגלה אזורים חדשים, עוד גופות, כאילו, יש אנשים ששכבו כאילו, ימים, כאילו פשוט, ככה. הם עושים פעילות בתוך חוצה גדר, לפני הכניסה הקרקעית, כדי להביא גופות שישאירו באזור החיץ, נקרא לזה ככה, כאילו, כנראה שניסו נפל, כן. כאילו כאלה, כאילו מזהים עם רחפן, זיהו כאילו עם תצפית, וזהו, מוציאים מבצע לילה שלם להביא את מה שנשאר מהבן אדם. איפה זה קורה? בצפון הרצועה? זה קורה במרכז הרצועה. מרכז הרצועה. כן. אני זוכר שאחרי איזה שבועיים, פתאום הוציאו אותנו הביתה, וזה היה... אז זה היה מוחלטת. אתה בניתוק מוחלט. אתה יודע, שם היה איזה סצנה בכפר עזה, של
מכולה עם מלא גופות. לא יודע, ילדים וכאילו, כמו זבל. ואחרי זה אתה יוצא, ואתה גם מנסה לא להעביר את זה החוצה, את מה שאתה עובר, כאילו, אתה אומר, אוקיי. ואתה גם מפתח איזושהי קהות רגשית לכל הסיטואציה, כאילו, זה קורה פה, יש מרחק בין לבין זה. אתה יודע, כאילו כל הדבר הזה הוא מרגיש לי מאוד כמו סרט, כאילו לא זוכר באמת מה הדברים שהיו לעומקם. וזהו, ויוצאים הביתה, אווירה מוזרה לגמרי, יש אווירה גם כזאת שכולם באים להיפרד, יצאתי ל-24 שעות, ויש אווירה כאילו שכולם באים להיפרד ממך, כאילו אנשים באים להיפרד, אתה מרגיש את זה. מי זה אנשים? משפחה, חברים, פתאום אתה חוזר, כאילו, אמרתי לך, אין לי חברים יותר מדי שהם איזה, פתאום אני חוזר לבאר שבע. זה מרגיש שמנסים להאחז בך, כאילו, גם בלהבין, וגם רגע לספוג איתך זמן אחרון כזה. זו הייתה התחושה שלי. יש תחושה מאוד קשה. בשלב הזה, מה אתה מבין ממה שהולך לקרות מבחינה מבצעית? מתכננים את כל מיני סקירות מודיעיניות, וזה הכל סביב זה, ומתכננים את הכניסה. איך התחושות שלך לפני הכניסה? אתה רוצה להיכנס, אתה רוצה להרוג, כן. אתה רוצה להציל? מה אתה מרגיש? רוצה להיכנס, מוכן להיכנס, ומה יהיה, כאילו, אני כרגע לא חשוב. ותוך כזה, כאילו, אם אנחנו מחברים בין הדברים, כאילו, אנחנו באים מלא מטען, כאילו, אני מרגיש שאני הגעתי עם המון מטען עליי, שפתאום זה מפגיש אותך רגע עם עצמך, עם החוויות, עם הטראומות. לא סתם הרבה אנשים התהפכו להם כל החיים מהסיפור הזה. כי כשאתה מרגיש את המוות ורואה את המוות ומריח את המוות ושומע את המוות, בצורה כזאת מונחחת, זה עושה משהו. במיוחד אם יש לך כבר טראומה עם המוות. זה רגע, אני מרגיש שעברתי, אתה עובר מסע עם עצמך בתוך כל הדבר הזה. וכן, אנחנו מרגישים שאנחנו מוכנים. כאילו, מרגיש אפילו זכות להיכנס מהראשונים. פה בעצם גם חובר אלינו, כאילו, אני חושב שאחרי יומיים חובר אלינו בעצם המפקד שלנו, שהוא בעצם חוות הלחימה הכי עוצמתית, הוא מהראשונים לקפוץ, אבל לא מדברים. כאילו, אף אחד לא מדבר באמת. מה זאת אומרת לא מדברים? לא מדבר על האירועים עצמם. אתה מבין, זה לא בשיח. גם מגיע לנו בשלב מסוים, מגיע לנו טורג'י מהצוות שלנו, שטורג'י מהצוות שלנו, הוא יצא קצינים. בוא נגיד שגם תוך כדי כל זה, כל מי שנמצא או לא נמצא אצלנו, חובר אלינו, מילואים לא מילואים, כאילו מצוות איתנו לא מצוות איתנו, הוא איתנו בצוות עכשיו. אוקיי. זה קורה בימים הבאים, כאילו, אחרי כל הטירוף, ובעצם מגיע אלינו טורג'י, ואנחנו מבינים מה מישהו מהצוות שלנו עבר, כאילו, המ"פ ב-890, היו בתרגז, בשבת הזאת, ובעצם הם היו על המסוקים מסוק שנפל בתוך היער? כן, ושהם יצאו, אז ירו RPG על המסוק. זהו, זה פעם ראשונה שאנחנו שומעים כאילו סיפור ממישהו מהצוות, כאילו, זה פעם ראשונה שאנחנו שומעים כאילו מה הוא עבר. בכניסה, אנחנו קופצים לכניסה רגע, יש כניסה בעצם של כוחות הנדסה וטנקים, ואז אנחנו. אוקיי, אני זוכר שזה בשישי בערב, נכון? הכניסה של הכוחות הראשונה. כן, של טנקים, וזה היה בשישי בערב, ואני חושב שנכנסנו ביום שבת. אוקיי, ממש מיד לאחר מכן. כן, מיד לאחר מכן. בעצם אנחנו גם כוח סיור, שפותח לשאר הכוחות את הציר. אתה פשוט כאילו לא יודע, אתה עובר ואתה בעזה. פעם ראשונה צריך להגיד. איך זה הרגיש לך? הרבה חששות. כאילו זה,
כאילו, אתה גם מגיע שאתה חדור מטרה, מאוד, להילחם על המדינה, ורצת הרבה מחשבות. אני חושב שזה גם תהליך שקורה, אתה כזה רושם למשפחה איזשהו משהו, חלק מהאנשים גם כותבים מכתבים, למרות שאני לא האמנתי בזה. למה? כי בתחושה שלי, ברגע שכתבתי איזשהו מכתב פרידה, בחלק מהמקום המסוים כבר השלמתי עם המוות, כאילו קיבלתי על עצמי את המוות שלי, ואני לא מוכן, אני לא מוכן לקבל על עצמי את המוות, אם אני אמות אני אמות, כאילו, אין לי מה לעשות עם זה, אבל פשוט אני חושב שברגע שאתה כותב מכתב, תראה, בסוף כמובן שמי שנהרג ומשאיר מכתב, אז זה נותן איזושהי נקודה של נחמה, אבל אני בהסתכלות שלי, לא יודע, קשה לי עם הפעולה הזאת. פשוט אני נכנס בתחושה של אני אנצח. ומה יהיה? כאילו אין לי שליטה על הדברים. כמו שדיברנו, אתה יודע, זה לא ש... מאז כל המקרים בצבא יש לי המון מחשבות על המוות. על איך הוא יבוא, אם הוא יבוא, כמה הוא יבוא. אתה יודע, וכשאנשים לדוגמה עולים לרכב, הם לא כותבים מכתב, אבל אתה יכול למות גם בכביש. כן. כמובן שזה מלחמה ואין מה לעשות, אבל אצלי זה היה פשוט הרגשה של טיפה להשלים עם זה. ולא הייתי מוכן להשלים. כן הייתי מוכן, אבל לא הייתי מוכן להשלים עם זה. וזה הרבה מחשבות בראש, אתה נכנס עם המון מחשבות. כן. המוות, זה מאוד צף. קודם כל שאתה נכנס, אני זוכר שמשהו שהיה מאוד מאוד בולט, זה מלא ריח של גופות, ומלא גופות. כאילו, אתה נכנס לתוך ערס מוחלט, יודע, וזה עם האמר"ל בלילה, ואתה ממש שנייה, אתה ממש דרוך, אתה כאילו, כל הגוף מאוד קפוץ, פשוט מחכה להתקלות, זאת ההרגשה כל הזמן, כאילו מחכה שמשהו יבוא. נכנסתם איפה? באיזה אזור בעזה? אני זוכר מה שהיום נקרא ציר נצרים. אוקיי. בעצם זה ההתחלה של, בסוף המטרה שלנו הייתה להגיע לים. וזאת הייתה ההתחלה, וזה היה קשה ברמות, כי לא רק מזה שאתה מפחד מהתקלות, גם יש המון כלים, כאילו, מלא טנקים, כאילו גדודים של טנקים, כאילו אני לא יודע אפילו איך זה נקרא, אבל כמויות של טנקים והם לא רואים אותך, ונמרים, ופתאום אתה רואה חיילים הולכים בטור מדורג. אני זוכר שהיה הפעם הראשונה שחווינו את זה, זו פעם הראשונה שנכנסנו, ונכנסנו לאיזשהו מקום שהיה קצת בעייתי, ואני זוכר שכולנו נעמדים כזה בכוננות, ואז אני זוכר שנפתח עלינו ירי. כאילו אני זוכר שאני מסתכל על איזשהו פריקאסט או משהו כזה, יש שם פרות. כאילו הכל הרוס, אבל אתה רואה שיש עוד חיות. ואז ירי ומלא נתזים. ואז אני זוכר שזו פעם ראשונה שאני פשוט משתתח, כאילו, כמו שמדברים איתך על פזץ, אתה פשוט כאילו בום, לתוך הרצפה. כמובן שאנחנו מאחורי איזשהו כפל קרקע כזה, ובגלל שיש המון כוחות אתה לא יודע מה לעשות. לא ברור לך מאיפה יורים. אני כן רואה את כאילו פגיעות מולי של נתזים, והכל זוכלים והכל בצעקות וצרחות, והאירוע מתגלגל איזה 10 דקות, רבע שעה, וזהו, ואז פשוט נגמר, כאילו, ואתה ממשיך. כאילו לא ברור מה קורה, מי ירה עלינו, מה ירה עלינו, וזאת בעצם החוויה שלי בתוך, כאילו בכניסה הראשונה. כאילו,
מלא טנקים, מלא כוחות, בין הכוחות היחידים שהם רגליים, תחושה, הרבה חששות, הרבה פחד, ואצלי בתחושה תמיד, איפה הפוסט-טראומה שלי בתוך כל זה? כאילו זה הרגיש לי באיזשהו מקום, איזושהי הזדמנות, להסתכל למוות בעיניים, שוב, עם כל החששות של זה, כי בעיקר החששות על החברים שלי, כאילו אם אני אמות אז אני אמות, אבל הפחד הזה לראות עוד פעם חבר שלך מת, במקרים שהיו הרגשתי מאוד חסר אונים, ופה הרגשתי ממש תחת שליטה, כאילו אני מוכן, אנחנו מוכנים, ובעצם מתחילים לעשות את עזה, כאילו מתחילים להיכנס, עוברים בתוך מערבים, שאנחנו יודעים שיש מערב, אבל אתה עובר, כי זה מה שעושים, זה הרבה פעמים אתה אומר, זה בדיוק הנקודות שאתה טיפה, אתה קשה לך עם הצבא, שאתה אומר, אני נכנס כמו לתוך מטווח, כן. וקרה במזל שלא קורה כלום, כי יש לנו את הדברים שלנו, אבל אתה יודע שאתה עובר בתוך מערב. אתה יודע את זה באופן, אמרו לכם את זה בצורה כן, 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 אתה יודע את זה. יש כאן מערב בציר הזה, כן, בהצלחה. להיות ערניים יתר על המידה. כאילו, מצרה פתוחה. אנחנו מדברים בשלב איך המבנים בתוך עזה. יש המון מבנים. זה עוד לא שלב שזה היה לא, נראה לא, כמו בכלל לא, זה. עוד לא שלב, אחרי זה כבר התחילו לסלול וזה, אתה נוסע בחול. כאילו, הכל חול. התחפרויות, אתה יודע, מלא דברים, יורים עליך פצמרים, כאילו כל מיני דברים כאלה שהם, כאילו, הכל מאוד מאוד כאוסי. אין דברים יותר מדי מושטחים, אתה נוסע בתוך רחובות, כאילו הרבה דברים הרוסים, אבל זה לא שעכשיו משהו שאתה אומר, אוקיי, זה לא נמצא שם אף אחד, אתה מבין שיכול להיות להימצא שם אנשים, פתאום אור, פתאום זה, אתה יודע, כאילו, כל מיני דברים שמחשידים אותך באופן מאוד מאוד גבוה, ואתה עושה את זה, כאילו, אתה שמה, כאילו, ימים, שבועות, חודשים, נכנס, יוצא, שואה, פוגש המון המון כוחות, עושה המון המון סוגים של פעילויות, כאילו של מבצעים, עבודה סיזיפית מאוד. עיקר העבודה היא בלילה, ואתה כאילו מ-5-6 עד 5-6 כאילו בבוקר, בעבודה רציפה. וככה זה עובר, ואז צריך לצאת הביתה מתישהו. ואני חושב שפה זה היה, פה זה ממש כפה. ביציאה הראשונה הביתה. תראה, הייתה היציאה של אחרי ה7 באוקטובר, שהייתה מאוד מוזרה. אבל כשאתה נכנס לתוך, כשאתה חי מציאות אחרת, שהיא עזה, וזה כאוס, והחוקים אחרים לגמרי. ואז אתה יוצא החוצה. ואתה יודע, בהתחלה, בחודש הראשון, כאילו, ביחד ננצח, וכל הסיסמאות האלה, זה מתמוגג מאוד מהר. ואתה פתאום, אתה יודע, אתה בעזה, ואתה צריך לחשוב על שכר דירה, כאילו, אתה פתאום יוצא שכר דירה, תשלומים, דברים, הסדרים, כאילו, ואתה אומר, רגע, אני חייב להתנהל בתוך כל זה. ואיך אני מתנהל בתוך כל זה? כאילו, אני זוכר כאילו ממש שאני יוצא הביתה, ואני לא מצליח להתמודד עם הדיסוננס של לצאת, כאילו, אנשים גם לא, הרגשתי שלא ערוכים לקבל אותי החוצה, זה צפירות, וזה אנשים כאוסים, ואתה יודע, וכל מיני, כאילו פלגים והתפלגות,
בוא נלך לפינה, כאילו הרגשתי שנכנסתי כשהמדינה כאובה ומאוחדת, וחזרתי לאותו שיט שהיה פה לפני, אם לא יותר גרוע. ואז אתה אומר, זה שאלות שתפסו אותי בשביל מה אני נלחם. אני מרגיש שלא מבינים אותי. ממש מרגיש שלא מבינים אותי. זה מוזר לצאת הביתה, פתאום אתה עצבני, כאילו, אתה עצבני, אתה כעוס, אתה מרגיש שאתה לא קשור. הרגשתי לא קשור למציאות. ופתאום הרגשתי שרק בעזה אני מרגיש בנוח. שזה אחד הדברים הקשים. שרק כשאני נמצא בפנים, כאילו, יש לי משמעות. משמעות פה שיחקה מאוד חזק. כי כשאני יוצא אני לא מבין למה אני עושה את זה. לכל אחד יש מה להגיד על כל דבר. וגם כולם באים לך בשאלות כאילו, מה, כמה הרגת? באמת, באמת, כאילו, זה מה שהם, כאילו, מה, באמת זה מה שיש לכם, כאילו, תתנהגו אליי רגיל. זה כאילו מטריף. הבורות, החוסר רגישות, החוסר הבנה, כאילו, גם מצפים שתהיה אותו דבר כל הזמן. פה מתחיל תהליך שהוא מאוד קשה, כי המילואים גם מאוד ארוכים אצלנו. כשאתה אומר שהרגשת שאף אחד לא מבין אותך, מה היית רוצה שיבינו? הרגשתי שאין רגישות, כאילו, באופן כללי. אין בפן אתה יודע, בסוף, בתא המשפחתי שלי, יש לי הרבה יותר אפשרות להשפיע. אבל כשאתה הולך ברחוב, ובן אדם נוסע על האופנוע שלו, והוא לוחץ, אז הוא לא מבין מה זה עושה לי בראש. הוא לא מבין שהוא מחזיר אותי כאילו לשביעי לאוקטובר, אתה מבין? אני זוכר גם שהיה לי רגעים שהייתי יוצא, דוגמה, להתאמן בפארק, מחוץ לבית שלי, והייתי דרוך. אני פשוט דרוך בצורה לא הגיונית. אני כל פעם מחפש, כאילו כמו שהייתי דרוך בעזה, אני כל פעם מחפש שהולך לקרות משהו. זה לא נעצר. ואז מישהו נוסע בסקטבורד, וההחלקה שלו על הכביש נשמע לי כמו שיגור של נונטט. אז זה עושה לך את כל אתה רגע מרגיש, רגע, איפה אני? אני בעזה, אני בישראל. זה פרצופים של אנשים, זה מבטים של אנשים שמסתכלים עליך כמשהו, או שככה בהרגשה שלי. אבל אנשים מסתכלים עליך במבטים שהם רוצים לריב איתך. אנשים צופרים לך בזה, הם יכולים לריב איתך מכות על הכביש. כאילו אני אומר, מה, בשביל זה אני נלחם? כאילו אתם לא יודעים מי אני. כאילו אתה לא יודע מה אתה עושה. ומאוד מהר הרגשתי שהתחושה הזאת של החיילים וזה, כאילו, מאוד מהר, כאילו, אוקיי, שמים אותנו בצד, ממשיכים את החיים, ובסדר. וכל מיני שיחות כאלה, כאילו, שאנחנו אלה שעוקצים, כאילו, זה שהחיילים מקבלים כסף, או כל מיני, אני לא רואה חדשות, אבל זה כל פעם מחלחל לך בנקודות שונות. זה מה שקורה בחוץ. כן. בפנים? אני חושב שיש נקודה פשוט שאתה מתרגל או מתמכר לכאוס ולאדרנלין. כי איך שנכנסתי לעזה בהתחלה, איך שנכנסתי בפעם לא יודע כמה שלי, זה משתנה, אתה מתרגל. חשוב לי להגיד, זה לא שאתה נהיה אדיש לסיטואציה או לא ערני, אבל זה רגיל, זה עבודה. כן. ובעיקר, אני חושב שגם בבית וגם בחוץ, המון קהות רגשית, מלא. וגם תוך כדי אתה מאבד אנשים.
לדוגמה. הרבה חברים שנהרגים, כאילו, אני פשוט ירגיש שאצלי בלב אין מספיק, זה לא שאצלי בלב אין מספיק מקום, אבל כאילו כל כך הרבה אנשים שאני מכיר ואוהב נהרגו, שאני לא יכול להכניס את כולם ביחד. כאילו זאת התחושה. כאילו שכל כך הרבה, כאילו כבר אני הייתי בהלוויה אחת. כאילו בכל הדבר הזה. לא הייתי מסוגל. פשוט לא מסוגל. כאילו מנותק לגמרי מהסיטואציה. לא פחד, לא עצב, כאילו פשוט נכנס איזשהו קהות שאין לזה הסבר, כאילו פשוט ממשיך כל הזמן קדימה, כאילו מההתחלה, וזה נהיה איזשהו דפוס כזה, שאתה נהיה באיזשהו מקום כמו רובוט, אני עושה את מה שצריך, ואני מרגיש חי רק עם הצוות שלי בפנים. איך אתה מסביר את זה? איך אתה מסביר שרק בתוך הכאוס אתה מצליח למצוא מקום שקט? תראה, אני מרגיש שזה כמו שדיברנו על זה אנחנו גם מדברים על הפוסט-טראומה ועל זה על אותו דבר. מצד אחד, הייתה לי הזדמנות מחדש להסתכל למוות בעיניים, אבל זה קורה כל כך הרבה פעמים, וכל כך הרבה סיטואציות, שאתה יודע, זה הכל כמו סרט נע, כאילו, וכשאתה בפנים ואתה צריך להגן על החיים שלך, אז פה אתה מרגיש הכי מדויק שיש, כאילו, הכי טוב, זה ברור. כי כשבחוץ לא ברור לי כלום. כאילו, הלימודים ביטלו לי אותם. החיים שלי, אני לא יודע מה הולך להיות קדימה. אני לא יודע איך לתכנן את עצמי. אני לא יודע איך אני נכנס, כאילו, איך אני מספר בכלל, לא מדבר על סיפור של זוגיות, איך אני משתף מישהי בכלל בכל הדבר הזה. זה נהיית איזה מגירה כזאת, שאתה סוגר ונועל, וזה שם, אבל זה משפיע. אתה מדבר עם מישהו במהלך המלחמה הזאת? עם קרוב משפחה, חבר, פסיכולוג? תראה, ההרגשה היא שרק מי שהיה בפנים יבין. עד היום, אותו הרגשה? עד היום. זה קשה, כאילו, אני לא יכול כאילו להסביר, כאילו, אתה לא יכול להסביר למישהו שלא מכיר את הסיטואציה, מה ההרגשה. זה הרגשה כאילו, שאתה נותן מעצמך את הכל ולוקחים ממך הכל. תסביר את זה. אני בא ונותן את כל כולי, פשוט. כן. ומצד שני, עם כל ההשלכות של זה, כן? אני לא שאני אומר, כאילו, אין לי איזושהי חרטה או משהו כזה, אני מאוד מאוד גאה במה שאני עושה, אבל מצד שני, לא באמת ערוכים לקבל אותך בחוץ. לא באמת דואגים לבריאות הנפשית שלך, לבריאות הכלכלית שלך, לאיזושהי מעטפת ביטחון שתדע, אוקיי, אין את זה. כאילו, וגם החברה בחוץ ממשיכה, וכאילו, אנחנו לא ראויים. אנחנו, כאילו, במדינת ישראל, לא ראויים לכל האנשים שמקריבים את עצמם. וזו תחושה קשה. כאילו, כולם מדברים על זה, להיות ראויים, להיות ראויים, להיות ראויים. בשביל מה כל האנשים האלה מתים? כאילו, אתה פתאום, זה גם הקהות, כאילו, אתה אומר, אוקיי, אז הנה עוד אחד מת, ועוד אחד מת, ועוד 20 מתו, ועוד 30 מתו, אז זה לא משנה שום דבר. כאילו, אנשים מדברים בסיסמאות.
לא אכפת להם. בתכלס, לא אכפת להם. לי אכפת. אני נותן את כל כולי. אבל אנשים לא אכפת להם. כמובן שיש אנשים טובים. אני לא עכשיו מכליל לכל. אבל אנחנו כל כך עסוקים בלכעוס ולשנוא. וזה כל כך מתלהט עם הזמן שאתה במילואים, שאתה רואה את זה. אתה יודע, יש לנו חבר מהיחידה, נועם צוריאלי, שהוא כתב שיר עוד יום בעזה. והפלוגה שלו זה צוות בנדה שעלו על מטען, צוות שהיה מקביל אלינו גל אייזנקוט. גל אייזנקוט, כן. ואייל ברקוביץ'. הוא אומר בשיר, לא שאלו למי הצבעת בבחירות, לא שאלו אם הלכת לקפלן. כאילו זה לא משנה. כאילו, אוקיי. אני חושב שפה זה העניין. ההרגשה היא שבעזה כולם מאוחדים. כמובן שיש את הדינמיקות, את העניינים, את האינטריגות, אבל ההרגשה שבעזה כולם לאותה מטרה. ובחוץ, אני חושב שזו התחושה החזקה והאמיתית שאתה מקבל. כאילו יש לי משמעות שאני שם. יש משמעות לאנשים שאיתי. אנחנו באותה מטרה. ולהילחם בשבילם זה לא מספיק? מה זאת אומרת להילחם בשבילם? להילחם בשביל אותם אנשים. אני חושב שבנקודה מסוימת, תראה, רוב הזמן נלחמתי בשביל המדינה. בנקודה מסוימת, נלחמתי בשביל החברים שלי. כאילו בשביל הרעות בינינו. כן. לא הרגשתי ובשביל מי שקיפח את חייו על המדינה הזאת. כי מרגיש שאנשים לא באמת אכפת להם. אני מקווה שלא. זו תחושה שהיא מאוד סובייקטיבית, או שזו תחושה שאתה מרגיש שהרבה אנשים שותפים אליה? אני מרגיש שהרבה אנשים שותפים אליה. וזה גם הכאפות שאתה אוכל שאתה יוצא. שאתה אומר כאילו איזה שטויות. כאילו איזה שטויות. איזה שטויות אתם מתעסקים פה. כאילו, אני יודע מה זה להתעסק במשהו, ופתאום אתה עושה לך את זה, כאילו, אני יודע מה זה להתעסק במשהו משמעותי. וגם באיזשהו שלב אני כאילו מרגיש כאילו, אתה מרגיש שזה זול, כאילו, מרגיש שכאילו זרקו אותך לפח. אם זה בפן של הלימודים, ואם זה בפן של לימודים של חבר'ה אחרים בצוות, או סטודנטים, כאילו, שזורקים עליהם הכל, כאילו, אתה יודע, בהתחלה, אנחנו השתחררנו יחסית מאוד מאוחר, כאילו, רוב האנשים השתחררו בסביבות ינואר, כאילו, סוף ינואר, פברואר, אנחנו השתחררנו באפריל, בפעם הראשונה. סליחה על התנועה, אבל לכולם. עבודה, אוניברסיטאות, מכללות, שום דבר. וזה נהיה, כמו שאתה אומר, תחושה רווחת. פתאום מפטרים נשים של בעלים ששמרו על הילדים בתקופה הזאת, קיצוצים, כל מיני דברים כאלה. ואתה נטרף, אני יודע, אני מדבר על זה עכשיו, זה מטריף אותי. זה מטריף אותי. ואז אתה יוצא, 3 שבועות, חודש, ושוב אתה נקרא. ושוב אתה נכנס אותו לו. ועוד לא יצאת מהמערבולת, אתה כבר חוזר שוב. אני גם בתקופה הזאת, אני טס, ב3 שבועות האלה, ואז אני חוזר, וזה בכלל, קודם כל, כשהייתי בחול, לא הצלחתי להיות בחול, הראש עוד לא התנתק, ואז שזה טיפה כאילו השתחרר, כבר חזרתי לארץ, כי יש עוד מילואים, ואני לא אשאיר את הצוות שלי לבד, ואז אתה מרגיש כל הזמן במערבולת, כאילו, הרגשתי שאני חייב לעוף מהדירה שאני גר בה, כי חייב כאילו שינוי, אני לא מצליח, אני כל כך בבלבול, שאני לא יודע מה לעשות, כאילו, היה לי מאוד מאוד ברור מה לעשות, כאילו, כמעט חצי שנה. ועכשיו אני לא יודע, כאילו, אני לא יודע לאן ממשיכים מפה. אין איזה משהו ברור כמו שאתה בפנים. כל החיים מתערבבים. אתה יודע, זה לא סתם מלא אנשים, כאילו, או שאנשים התחתנו, או שאנשים התגרשו,
או כאילו, זה מביא אותך להרבה צמתים בחיים, אני פתאום, וואו. כאילו... מה שאתה אומר מאוד חשוב כאן. לי יש שאלה שהיא קשורה. אמרת מקודם שכשאנשים התחילו לדבר איתך בחוץ, שאלו אותך כמה אנשים הרגת, ואם בכלל. וזאת שאלה שקורה הרבה. אני מאמין שכל מילואיניק שנלחם שמע, או כל חייל, אנחנו מדברים מילואיניקים, ואני מאמין שחיילים מסדיר זה אותו דבר. השאלה הזאת חוזרת, משהו מסקרן את הבן אדם שלא היה שם, להבין האם הרגת או לא הרגת. והתשובה שלך הייתה, לא קשור. מה אתה מדבר איתי? זה לא קשור. תתנהגו אליי רגיל. מהרבה שיחות שעולים עם אנשים, עם חברים, או חברים לצוות, או חברים בכללי, על הנושא הזה של להרוג או לא להרוג, והשאלה הזאת שמגיעה מכלפי חוץ, תמיד השאלה שלי הייתה, בסוף, זה לא מה שירשים אותי. זה לא הנקודה הזאת שהייתה יותר חשובה לי, או שגרמה לזעזוע, או שגרמה לאיזשהו טלטלה כזה. האם אתה מתחבר למה שאני אומר או לא? חד משמעית. כי... קודם כל, אני חושב שזו שאלה שהיא לא ראויה. כי... בעצם אתה מקדש את המוות, ואתה לא מקדש את החיים. אני לא נכנסתי למלחמה הזאת, כמובן שהיה לזה... הכמות אמוציות שאתה נכנס, והכעס והרצון לנקום היא מאוד גבוהה. כן. אבל אני לא נכנסתי כי אני שונא את מי ששם ואני רוצה להרוג את כולם. אני נכנסתי כי אני אוהב את מי שכאן ואני רוצה להציל את כולם. אני חושב שהשורש של השאלה הזאת היא טיפה מזלזלת בערכים שלי. כאילו זאת התחושה. אני מניח שיש פה חלק מהאנשים ששואלים את השאלה הזאת שבאמת רוצים אך ורק לספק את הסקרנות שלהם. נכון. אבל יש גם כאלה שבטוחים שזה מה שיכול לגרום לך לקשיים. נקרא לזה נפשיים. אני מאמין שהרבה מהאנשים שואלים את השאלה הזאת לא שואלים אותה מנקודה לא טובה. והם חושבים שאולי זה הדבר שכל כך יגרום לך לזעזוע. כי זה מה שהם מכירים מהוליווד. כן. החייל הצלף שהוא מוריד את הראש אחרי שהוא הוריד את המחבל. בסדר. ומכל השיחות שלי עם חברים, אף אחד לא דיבר איתי על זה. אף אחד לא דיבר איתי על הנושא הזה, שזה שהוא הרג מחבל, גרם לו לתחושות קשות אחר כך. אף אחד. והופתעתי לשמוע שמה שגרם לתחושות כאלו, של קושי בלחבר את זה בשרשרת המחשבתית שלי, נקרא לזה ככה, זה דברים אחרים לגמרי. האם אתה מבין מה אני אומר פה? כן. האם זה דבר שפוגש אותך במובן מסוים? האם ראית דברים או פגשת דברים במהלך המלחמה והלחימה בתוך הרצועה שגרמו לך למשהו שהוא קצת בלבל אותך? תראה, אני חושב כשאני מדבר על הכאוס, להיכנס לזירת לחימה זה לא משהו שהוא פשוט. כאילו זה... כמו שאמרתי, זה העריכות, זה הקיבוצים, זה המחשבות, זה מראות, זה שגרה שהופכת אותך. אתה פשוט כאילו מתחיל להיות בשגרה שהיא לא נורמלית. אין פה משהו נורמלי. אז זהו, זה מה שאני אומר, זה האווירה של במיוחד גם בהתחלה, של המון גופות, כאילו קבורות, והריח שמלווה אותך ונדבק עליך, הוא קשה, ואז אתה פתאום, לא יודע, אני זוכר שאתה יכול לראות פתאום סוס, שהוא נראה רעב.
כאילו, אתה אומר כאילו, מה זה אשמתו שהוא פאקינג פה? הכל כזה מאוד אבסורדי, כאילו. אה, אבל אני חושב שבעיקר זה השגרה הכללית, אולי יש דברים שעוד לא איבדתי, פשוט היה כל כך הרבה. אתה יכול לספר יום אחד, פעילות אחת, שגרה אחת. יש את האירוע כאילו פשוט הוא הכי טרי מבחינתי, שעליו אנחנו לא יכולים, אני לא יכול כל כך לדבר, אני לא יכול כל כך לספר, אבל זה בעצם זה אירוע החילוץ של החטופים, שאנחנו משתתפים בו, אתה יודע שאתה משתתף במשהו גדול, אתה לא יודע בדיוק מה אתה משתתף, בשעה לפני אומרים לנו, אתה כבר כמה ימים בנוהל קרב, ובשעה לפני אומרים לנו שהולכים לחסל מבוקשים, ברמה הזאת של מידור, ואנחנו עושים את הדברים כאילו, עם החבר'ה שעושים את זה, כאילו ממש, עובדים כאילו 24-48 שעות לפני, כבר בפנים, זה מתחיל, אתה נמצא, ופתאום אתה שומע בקשר, יהלומים בידינו. ואז אתה מבין למה היית קשור. ואתה אומר, וואו. אני חושב שזה מאוד מאוד, אמרתי, וואו, זה מטורף. כאילו זה דבר מטורף. הבנת ישר מה הכוונה ביהלומים? אז כן, ישר אנחנו גם ביחד, פתאום הכל נהיה הרבה יותר הגיוני, בכל ההכנות ובכל הדברים שעשינו, ויש תחושת אופוריה מטורפת. אבל אני חושב שהקושי היה לחזור לבחוץ, כי אתה מנותק לגמרי, ואז אתה יוצא החוצה, ואנשים, כאילו, יש תחושה במדינה של ניצחון ענק, זה ניצחון ענק, כאילו, כן. כל מי שמציל נפש אחת, כאילו, הציל עולם ומלואו, ולא יודע. ואז אתה מסתכל על הדברים, כאילו, חלק מהחבר'ה בצוות חוברים לנועה, לדוגמה, לנועה ארגמני, חלק מטפלים, כאילו, נמצאים בטיפול של ארנון, ואז אתה אומר, כאילו, אוקיי, כל הדבר הזה, ויש פה גם אנשים שאיבדו, ויש עוד המון אנשים שנמצאים בפנים, וזה רגשות מעורבים, וגם מה שקורה לנו, שזה היום האחרון שלנו למילואים. ואז אתה יוצא החוצה, כאילו, אתה מרגיש שכולם, כאילו, באטרף על הדבר הזה, שאשכרה נכחת בו, כאילו, היה לי את הזכות לנכוח בו. וזה טירוף. ואנחנו יוצאים החוצה ובאים ועושים לנו על האש כזה, רגע, וואו. אני עד היום לא יודע להסביר למה היה לי כזה, כאילו, מהתחושות המבלבלות שחוויתי בכל המלחמה. ואז אתה יוצא אחרי זה הביתה. ואתה הכי רגיל שיש. כי עשיתי את הדבר הכי משמעותי בחיים שלי, עם תחושת שליחות הכי גבוהה, ואני פתאום חוזר הביתה. וכל פעם היציאות הביתה האלה, אין שום דבר שנרמל את זה, או יאזן את זה, כאילו. אני תמיד חושב על שם, כשאני פה. אני לא נוכח פה. שהיה לנו את הסדנת עיבוד, היא בעצם הייתה סדנת עיבוד על כאילו, כמעט כאילו רק חצי מהזמן שעשינו מילואים. רק הקדמה לזה, סדנת עיבוד לחימה זה מה שצה"ל בעצם מארגן לחבר'ה שסיימו את הלחימה שלהם או סיימו את תקופת מילואים שלהם, אחרי כמה ימים מזמינים אותם לאיזה יום עם קציני בריאות נפש וכל מיני שיחות כאלה, ומתחילים לאבד טיפה מרמת הצוות, מחלקה עד הפלוגה כזה, את מה שקרה, מה הם חוו,
מה כל אחד הרגיש. בניסיון קצת להתחיל להכניס דיבור בתוך הכאוס הזה. ואתה מרגיש חושב שזו פעם ראשונה כמה שאנחנו והצוות מחוברים בגוף ובנפש, אני הרבה זמן התהלכתי עם תחושה מאוד מאוד לא טובה. עם חוסר יכולת לחזור לשגרה מוחלטת, עצבנות, קהות. ופתאום כשאנחנו מגיעים לסדנה, אני מבין שרובנו הגדול מרגיש אותו דבר. כאילו, פשוט לא מצליחים. שוב, הם חוזרים לאז, לפוסט טראומה ולשירות הסדיר וזה. כאילו זה סוגר אותך לתוך עצמך, אתה כאילו לא חושב על זה, כאילו שמים לך את זה ככה, אתה לא חושב שעוד חבר'ה אצלך כאילו מרגישים, ואתה פתאום מבין, כאילו מה שנקרא צרת רבים חצי נחמה, אז זה עוזר לך רגע. אתה מבין שכולם באותה תחושות, ואנשים עם קשיים הרבה יותר גדולים, כאילו אנשים עם משפחות, עם עסקים. אני עוד כאילו, אתה יודע, כאילו הרבה פעמים אנחנו הרגשנו גם הסטודנט הזה הוא סטודנט, כאילו בסדר, אתה יכול להתחיל שנה הבאה, כאילו להמשיך. אנשים עם עסקים, עם ילדים, זה כאילו מרגיש שההקרבה היא הרבה יותר גדולה. ואתה מבין שכולם חווים את אותם קשיים, כאילו בחזרה לשגרה. בקושי שהבחוץ לא יכול להכיל אותנו. וגם זה לפעמים, אתה יודע, בדברים האינטימיים, שזה, לא יודע, בנות זוג, משפחה, הם לא יודעים להכיל אותנו. הם לא יודעים לקבל את כאילו אני פשוט הרגשתי שאני מסתגר בתוך הבית. אני לא רוצה לצאת. אני לא רוצה לצאת מהבית. לא רוצה לפגוש אותה בחוץ, לא יכול. אתה חושב שזה יותר עניין של הבחוץ לא מוכן לקבל את הלוחם? או שכלומר לא מוכן להקשיב למה שיש ללוחם לומר? או שיש גם קושי ללוחם לדבר? הבחוץ לא מוכן וגם לא יודע איך לקבל את הלוחם. הלוחם גם לא יודע ולא רוצה גם לדבר. לא רוצה לדבר. גם זה מרגיש שהכאב של כולנו נהיה מאוד קטן בתוך כל הדבר הזה. וגם עדיין מתנהלת מלחמה. ואתה צריך לחזור לחיים רגילים, כאילו זה הדפקה. מצפים ממך לחזור להיות מי שאתה. מצפים ממך לחזור למסלול. כאילו יש ציפייה שתחוזר והכל יהיה בסדר, כאילו זה לא עובד ככה, כאילו אתה חושב שזה עובד ככה, כולם חושבים שזה עובד ככה, אבל זה לא עובד ככה. כאילו אתה לא יכול פשוט לחזור לחיים. כשאתה יודע שמחזירים אותך עוד שנייה גם למילואים. ואתה חוזר ונכנס ויוצא ונכנס ויוצא כאילו אתה בתוך איזשהו בלנדר, כאילו מישהו מערבל אותך ושוב אתה יוצא. וזהו, זו התמודדות שהיא יומיומית. איפה אתה היום, לעומת מה שהייתה ביציאה מהלחימה? האם אתה מרגיש שעברת איזשהו תהליך או שנמצא באותה נקודה? תשמע, אני חושב שזה תלוי ביום. כאילו זה ממש תלוי ביום. אני כרגע לא יודע איך אני חוזר לשגרה. אין לי שגרה. אני מרגיש שאין לך פשן לעשות דברים. אין לך כוח לעשות דברים. הגוף נמצא באיזשהו בלבול, מצוקה, הכל מאוד חוסר ודאי. אתה לא יודע אם לעשות משהו, כי אתה לא יודע כמה זמן אתה יכול, כאילו מתי כל זה ייגמר. אתה מרגיש שאתה עדיין חלק מהמערכה. ומצד שני, כאילו כשאני בחוץ, אני הכי מנותק. כאילו אני לא רוצה לשמוע חדשות, אני לא רוצה לדעת מה קורה. כאילו זה ממש כאילו הפרדה מוחלטת. אבל גם מצד שני אני לא יודע איך לחזור לחיים. זה כל יום כאילו מלחמה חדשה פשוט. זאת ההרגשה. כל יום נלחם מחדש.
ומנסה להשאיר דברים מאחור. אני לא מאמין בלסגור את זה, או לשים את זה בצד, אבל אני הרבה פעמים בורח פשוט. טס, מתנתק. חשוב לומר כאן שהרבה מאוד מהדברים שחווית בכל התקופה הזאת, הם דברים שלא חווית לפני זה. השירות הסדיר והמלחמה זה שני דברים, כלומר השירות הסדיר שהיה לך בתקופה הזאת, והלחימה זה שני דברים לגמרי שונים. כלומר, פגשנו המון דברים חדשים שלא הכרנו, ותחושות חדשות, ורגשות מעורבים, וכעס, ותסכול, ואכזבות. וכבר לא בגיל 20 שאתה סדיר, אלא בגיל מבוגר יותר, שאתה טיפה היית בחוץ, ראית, הרגשת. כן. אתה ממש, אתה כבר בנקודה אחרת בחיים. כן. שאני כל פעם מרגיש שאני משתחרר מחדש, אבל כאילו במיינד, כל פעם מרגיש שאני משתחרר ואני רגע חייב לעוף מפה. ממש קשה לי, ממש קשה לי להישאר במדינה. כן. כאילו קרה ככה שבכל הפוגה שהייתה לי, יצאתי מהארץ, וכשחזרתי זה ישר למילואים. וזהו, זה ממש לעבוד על למצוא רגע איזה שקט, למצוא רגע איזה הבנה, להתחיל, כאילו לנסות בצעדים קטנים, מה לעשות, כאילו איך לעשות. לוקח זמן. וזה לוקח זמן. צריך לקבל את זה שזה לוקח זמן. בדיוק, צריך לקבל את זה שזה לוקח זמן. ואז לפעמים אתה יכול להרים טלפון למישהו מהצוות. ואתה מבין שהוא איתך בזה, וזה עוזר. זה כמו שדיברנו על הבור. כן. אנחנו בבור. אנחנו גם יודעים איך לצאת ממנו. אבל כרגע אנחנו בבור. כאילו, אין איזה תיאור אחר. יש לי שאלה אחרונה. מה המחיר שאתה חושב שאתה משלם היום על הבחירות שלך להיות לוחם? והאם המחיר הזה הוא מחיר שהיית מוכן אליו? לא הייתי עושה שום דבר אחרת. אפילו נשארה אצלי השאלה, בגלל שאני יכול לחתום ויתור כן. על המילואים, אז הפסיכולוג שלי שאל אותי, בגלל שאני, לכולם, כאילו, אני מגיב לא טוב לכל האירועים האלה, הרבה אנשים מגיבים לא טוב לכל האירועים האלה. הוא אמר לי, אולי פשוט אתה תלך. אז אמרתי לו, מבחינתי לחשוב על זה, זה כמו שלהגיד לך, תחשוב רגע על זה שההורים שלך ימותו. לא מסוגל לחשוב על זה, לא הייתי עושה שום דבר אחרת. מאמין באמונה שלמה עם כל הקשיים שאני חווה ומרגיש כרגע, בצדקת הדרך, והייתי עושה את זה עוד 1000 פעם, מחדש, ואני משלם מחירים קשים. אבל זה חלק מהעם שלנו, מההיסטוריה שלנו. והייתה לי הזכות, ועדיין יש לי את הזכות, לקום ולהגן, ולהילחם, ולהיות ראויים. באמת להיות ראויים לאנשים. תמיד תהיה ביקורת על הדברים. אבל בסוף אני באמת מרגיש שהייתה לי זכות בכל הדבר הזה. לבוא, להילחם, להירתם. ואני גם מאמין שיהיה טוב. כאילו, נצא מהבור. זה לא מה שמדאיג אותי. כאילו, לפעמים זה מאוד תלוי באיזה יום תדבר איתי. כן. על התחושות. אבל פשוט כרגע התחושות הן קשות. וגם כרגע, כאילו עדיין יש מילואים, וקשה לתכנן את עצמך קדימה. אבל אני באמת חושב שאני רואה בכל הדבר הזה איזושהי נקודת התעוררות, תקופה של דיוק. כאילו יש משהו במפגש עם המוות, שגורם לך להבין יותר את החיים. זה מחזק אותך. ועם כל הדברים האלה שקרו, לא הייתי אותו בן אדם היום. ואפשר רק להודות על זה, כאילו אם אני
נבכה על זה, זה לא יעזור לי, כאילו כמה שזה הכי חסר רגישות בשבילי על עצמי, אבל צריך להסתכל על זה במקום אחר. כן. דור, טביב זאדה, תודה רבה שהיית פה תודה רבה לך, אבי. איתנו היום. ושמחתי לארח אותך ולשמוע את הסיפור שלך, ונקווה שנוכל ללמוד ממנו. תודה על הזכות ועל העבודה המדהימה, ועל האפשרות לבוא ולתת, כאילו... מבחינתי מספיק שבן אדם אחד שמע את זה, והרגיש שאוקיי, אני מרגיש ככה, אז בשביל זה הכל היה שווה. אחלה.